ערב טוב, ערב טוב. איזה יום היה לנו אתמול. לא ישנו שלושה ימים. הרגשנו כולנו שאנחנו על קפה ועוד מיני משקאות שיש בהם קפאין. וחזרנו אליכם היום ממשכן לילה, ואנחנו רוצים לדבר על קצובת כהונה עכשיו. ישבתי וצפיתי בערוץ אחד, נו, הקונקורנציה שלנו, ויום לפני הבחירות הייתה שם כתבה עם שלמה בוחבוט. ראש עיריית מעלות תרשיחא, מזה 42 שנים. הוא דיבר על בני משפחתו המועסקים במנגנון העירייה, והכתבת שאלה, זה נראה לך תקין? ואז הוא אמר, מה, זה לא בסדר? הם אנשים טובים ועובדים מעולים, ואין שום בעיה. לא ציטוט הכי מדויק, כן? ואז... בגדול, לצערי אחרי 30 שנה, הגעתי למסקנה שרוב תושבי נהריה הם כפוי טובה. נכון. ואתמול אני מסתכל על כל הבחירות, וזו תוצאה שבולטת לי בעיניים בנהריה. שם ג'קי סבג, ראש העירייה המכהן מזה 30 שנה, מובס שוק על ירך, על ידי מתחרה יחסית אלמוני שלו, רונן מרלי, שמקבל כ-59% לעומת 22.5% של ג'קי. לג'קי זה נראה כאילו תושבי העיר כבר לא יודעים מה הם עושים. הקערה התהפכה. אלו הן רק שתי דוגמאות של ראשי עיריות שמכהנים שנים על שנים בתפקיד, והזהות בין התפקיד לבין האישיות הפכה לכמעט מוחלטת. אני חושב, אם אני לא טועה, אבל אני לא טועה, לואי ה-14 הזה שאמר, המדינה זה אני. אבל אצלנו יש גם ראשי עירייה שחשים שהעיר זה אני. הם עם הזמן עוברים למצב של זהות מוחלטת בינם לבין העיר, והתושבים צריכים להבין שהם עושים הכל לטובתם ולעזאזל על הדמוקרטיה. אני יודע שזה היה ברגע של רתיחה, אני יודע שאנשים מנסים לעשות רק טוב, אבל יש דרך למנוע זאת. למשל, אולי יחליטו סוף סוף שם בבית המחוקקים הכנסת לחוקק חוק עיריות ולקצוב כהונות. למשל, קוצבים כהונה של ראש עירייה לשתי קדנציות בלבד, וחבר מועצת עיר שלוש קדנציות. קחו למשל את החבר הפעיל נתן וולך, שמכהן משנת 1973 כחבר מועצת עיריית תל אביב. 45 שנים, עם הפסקה קטנטונת של שנתיים, נו, עקב הרשעה שקלון בצידה. אכל דאגה, נתן שלנו מונה שוב ב-2010 לסגן ראש עיריית תל אביב יפו. הפרקליטות עררה, בית המשפט קיבל את העיר, וולך נאלץ להתפטר מתפקידו, אך חזר למועצה ב-2013, ואף מונה ליו"ר מועצת העיר תל אביב יפו. רוצים לדעת מה קורה עם נתן שלנו עכשיו? נו, השנה הוא נבחר שוב עם מפלגת הגמלאים. יש מצב שאת הקדנציות שלו הוא התחיל בתור נציג הצעירים, והיום הוא בגמלאים. אז שתבינו, בישראל אין ראש עיר, כאן זה לא המערב הפרוע, ואצלנו אין שריפים. יש ראש עירייה שהוא מכהן כיו"ר המועצה הנבחרת של העיר. אבל... רוב ראשי העיריות בטוחים שהם שריפים והם ראשי עיר. אולי קצובת כהונה תהיה התרופה למחלה חשוכת מרפא זו. חברי מועצת העיר, גם הם בחלקם לא מבינים מה קורה סביבם. רובם עובדים ללא שכר. למה? למחוקק פתרונים. וחלק אומרים, אם אין כסף אז בוא נעשה חיים, ואז יש בלגן. במדינה מתוקנת היו קוצבים כהונות, מסדרים את נושא השכר, מצמצמים את מספר העיריות ויוצאים לדרך חדשה ונקייה. אבל כפי שאנו מכירים את המדינה שלנו, לא נראה לי שזה יקרה בקלות, כי מי יכרות את הענף עליו הוא יושב? אולי בבחירות הבאות, במקום לפזר מסך עשן של הבטחות חסרות שחר, נמצא את המתמודד או המתמודדת שתכריז על הסדרה בתחום המקומי ובא לציון גואל. עד אז זכרו, דמוקרטיה היא שלטון העם. לא אחד שנבחר ליותר מדי זמן, אולי נתחיל בזה. בייבי סטפס, צעדי תינוק. אנחנו כאן, משכן לילה, הפאנל המכובד סביבי. עוד מעט אנחנו נדבר על כל מה שקרה בבחירות המקומיות אתמול. גם כשאין לנו תוצאות, אנחנו גם בדברו איתי, מתחילים, מעברון ואנחנו פה. צריך לדעת לא רק לנצח, עד היום תמיד ניצחתי, צריך לדעת לפעמים גם להפסיד. אני מברך את שני המתחרים, את עופר ברקוביץ' ומשה ליאון, שעלו לסיבוב השני. יש לנו פה תמונות של באמת צילומים של תושבים מכל הסוגים ומכל השכונות. מדהים פשוט, ואני אומרת, אלה אנשים שעשו את ההבדל, אלה אנשים שעשו את השינוי.
אתה כועס עליו? אני מאוכזב, אני לא כועס. אני לא בן אדם שכועס הרבה. זה בניגוד לדיבוי שלי. וזה רק על קצה המזלג מהחגיגה שהייתה אתמול. איתי באולפן. עדי, ערב טוב, מה שלומך? מה העניינים? בסדר. איך היה לך אתמול? לא הלכתי לישון. היה כיף, אני אוהב את זה. גם אני לא הלכתי לישון, זאת האמת. בקושי, בקושי שעה. אז עדי רובינשטיין ישראל היום אצלנו פה באולפן. שלום, חגי סגל. חגי גולן. חגי גולן, סליחה. אבל אם אתה רוצה, אפשר לקרוא. לא, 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 לא רוצה סגל, רוצה גולן, עדיף. עורך גלובס לשעבר, מה שלומך? הכל טוב. ישנת אתמול? כן, מצוין אפילו. יש גם כאלה. וגם האורח שלנו, אבי דבוש. שלום וברכה. מטה הפריפריות במרץ. נכון. מה שלומך? יש דבר כזה. כן, יש, יש פריפריה גם בארץ. בסדר גמור. אני ישנתי נהדר עד ששמעתי את אלון דודי בסדרות, באחת בלילה מתחיל לצעוק את נאום הניצחון, ואז... ואז נרגעת. לא, בדיוק. הבנת שמה שנקרא, הכל בעל מקומו בשלום. כן. אם יהיו צפירות אמת, אתה יודע, עולות ויורדות. אז זה לא היה. תן לי את התובנה שלך מהיום המאוד ארוך אתמול. זה כמו, אתה יודע, הבחירות המוניציפליות זה כמו אוקיינוס שלם, וכל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות. אז יש המון, המון מבטים, יש מבטים מפלגתיים, יש מבטים אזוריים. אני יכול להגיד למשל בנגב, אני מסתכל ככה, זו השכונה שלי לצורך העניין הנגב, לא היו שינויים דרמטיים. חוץ מאשקלון שיש לנו דרמה ממש עדיין בשעות עדיין, אלה. ברגעים אלו, עוד לא גמור לספור. בדיוק, תומר גלם מול איתמר שימוני, וגם הייתי שם אתמול בין היתר. אז בגדול, מה שהיה הוא שיהיה. כלומר, יש יציבות. אז אנחנו רואים שהדרום בגדול כנראה... יציבות זה טוב? יציבות זה לטוב ולרע. אבל בגדול הנגב כנראה מרגיש שהוא הולך לכיוונים טובים. לפני 10 שנים היה לנו את המהפכים הגדולים. רוביק, מיכאל ביטון, אחרי 5 שנים, אלון דודי, אחרים. עכשיו ניסן בנכם או בערד. עכשיו יש יציבות. לעומת זאת, בצפון אנחנו רואים מהפכים, אז כנראה יש משהו שככה גואש ורועש, ואני מקווה שזה יביא גם שינוי ברמה הארצית. עכשיו, אפשר לנתח את זה כמובן, ומן הסתם נשאל ונשמע, המפלגות, הליכוד, פעם ראשונה שאנחנו ראינו את נתניהו כל כך הרבה בפריפריות, הרי זה לא מעניין. והנה רגע, והנה דבר חשוב, שרון חילו אצלנו בטוויטר שואל, אני אשמח לדיון בנושא ההלימה, אם יש בכלל, משהו שאתה מזכיר, בין הבחירות המקומיות לארציות, והאם הבחירות משקפות את הלך הרוח המיוחד בישראל. מי שממוקדים בענייני מקרו, כלכלה, ביטחון, מצביעים ימינה, מי שממוקדים בעיקר בענייני מיקרו, שלטון מקומי, נושאים חברתיים סוציאליים, מצביעים שמאלה. מעניין. נראה לך? קודם כל, זו שאלת עומק שצריך לבחון, אבל לגבי המפלגות, זה היה סוג של הרצה. עוד רגע בחירות כלליות, צריך להבין. שהמגמה זה להקדים את הבחירות, מיד אחרי הבחירות המוניציפליות, ובאיזשהו מקום, אני אומר גם על המפלגה שלי, זה קצת הרצה של המנגנונים, כמובן, כבודה ממקומה מונח, חלילה, אני לא ממעיט, לפעמים זה יותר חשוב מהכלליות, אבל אני אומר, הנה, על ביבי, פעם ראשונה שראינו אותו כל כך הרבה, הגיע ביום אחד לנתיבות, ירוחם, סדרות, אתה יודע, קריית שמונה, אורנה פרץ, ראינו את הדבר הזה. תכף אנחנו מדברים. אבל באמת, בסופו של דבר, אני חושב שהוא נכשל, אבל... מה שהוא ניסה לעשות זה להראות, הליכוד, הנה, מוכן לבחירות הכלליות, אנחנו חזקים, יש לנו תמיכה גדולה בפריפריות, לדעתי זה פחות הצליח. עדי, רגע, שנייה, חכה, אני שומע אותך הסוף. עדי, דבר איתי מה היה הדבר שלך מיום הבחירות. כמה דברים. אחד, קודם כל, נשים. סוף סוף, כמות נכבדה של נשים, שאולי תצטרף לנו עוד אישה בבית שמש. סוף סוף נשים, כמובן קליש בחיפה. מחכים שם לקולות החיילים בבית שמש. חיילים אסירים ונכים. נכון. קליש בחיפה, וואחד סיפור, אחלה סיפור. אישה בעיר גדולה. לא היה לנו את זה בשתי הבחירות. ראשונה בתולדות מדינת נכון. ישראל וגם טרום המדינה. זה דבר אחד, נשים סוף סוף ברשות המוניציפלית, גם במועצות. דבר שני, הפחד הזה מהחרדים השתלט על הבחירות המוניציפליות, ומעניין לראות אם זה ישפיע גם על הבחירות הארציות. הסתכלת בפורומים בערד, הסתכלת בזיכרון יעקב, הפחידו את האנשים מ-6 בערב. עדי, ירושלים, כל המדינה צורחת, כל הקומבינה של הבחירות בירושלים. כן, אבל בירושלים, כל המדינה התעסקה בערד, מקום קטן או זיכרון יעקב. בשמש. היית צריך לראות את הפוסטים, הם באים באוטובוסים מבני ברק. יש שם מתים שבאים להצביע. הייתה, סליחה, אבל היה... תפסיק לדפוק על השולחן. לא עניין של... לא עניין של הסתה, אבל אני אומר, צריכים לבחון את הדבר הזה. עוד דבר מאוד מעניין, יום השבתון מוכיח את עצמו. יותר אנשים יצאו להצביע, מה שאומר שפחות אנשים יצאו להצביע בסיבובים השניים, המון סיבובים שניים. מסורתית, אנחנו נדבר על זה בהמשך, סיבוב שני טוב למי שכבר נמצא בתפקיד. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה לחבר אותך בדיוק בסיפור הזה, ככה הוא החליק לי את העניין. יום השבתון, כולה עלינו ב8 נקודות.
אכן אני גם לא מביא את ההתלהבות. כמה כסף עלה לנו היום שבת? 2 מיליארד שקל. לא יודע, אני, בוא, לגבי המספרים האלה, בוא קצת נרד מההיסטריה. עלה כסף. אוקיי. עלה כסף, בעיקר, אבל מה שזה פגע, אנשים לא מבינים בהרבה בעלי עסקים, בעיקר קטנים. אדם שמעסיק אדם. לא בתל אביב, שתדע לך. לא בתל אביב, אבל בכל מיני מקומות, אנשים, ברור שיש את הקניונים וכל התנועה הגדולה שהייתה במסחר, אבל בעלי עסקים קטנים שצריכים לשלם לעובדים אצלם, ועובדים קיבלו יום שבתון, זה קשה להם, זה קשה להם מאוד, וזה... עכשיו, אני לא כזה מתלהב מהעניין הזה, אני לא יודע אם בגלל זה... אבל זה לא שווה בשביל שעלינו בעשר נקודות האלה בשיעורי הצבעה? אני לא בטוח מייחס את זה לזה. יכול להיות שאני מייחס את זה לבאז יותר שהיה ביום לגבי הבחירות האלה. העניין יותר שהם יצרו בקרב הציבור, השבתון עצמו, אתה יודע, לבוא ולהגיד, בגלל השבתון עלינו ב10% בשיעורי הצבעה, אני לא משוכנע שזה... אתה לא בטוח שזה הקישור הנכון. אני לא בטוח שזה הקישור הנכון. עכשיו, בעצם, שאלת פה כמה שאלות לגבי הדברים האחרים. אני חושב שכל מי שמנסה לעשות איזשהו הקשר בין הנושא הפוליטי-מפלגתי בבחירות המקומיות וזו השאלה שנשאלנו בטוויטר, שרון. אני לא בטוח שקיים הקשר. זאת אומרת, אני בטוח יותר, אני יותר חושב שנעשו כאן בחירות עבור מועמדים ספציפיים לפי העדפה כזאת אחרת של תושבי הערים, ומי שממהר להסיק מסקנות לגבי הדבר הזה של התחזקות מפלגות והדבר הזה, ועושה את הקשר בין הבחירות המוניציפליות לבחירות הכלליות, אני לא משוכנע שזה שם. אני, השאלה הקריטית היא לא אם אתה רואה את המפלגות שאתה רואה בארצי במקומי. השאלה אם אנחנו מדברים על אותו פול נושאים, הדתה. אנחנו מדברים על הדתה, כולם, הדתה זה... אני אגיד לך משהו לגבי מה שאמר עדי, לגבי הנושא החרדי, אומני לך, לגבי הנושא החרדי. אני חושב שברמה המקומית לנושא החרדי יש השפעה יותר גדולה. זאת אומרת, אם אתה חי בעיר מסוימת שבה באה המפלגה ואומרת לך, אני עושה ברית עם גוף חרדי, שזה גורם אולי לא יודע מה, השתלטות חרדית על העיר, זה הרבה יותר מוחשי מאשר בבחירות כלליות. ולכן... אני חושב שהחשש מהנושא החרדי הוא מאוד קריטי כשמדובר בנושאים מקומיים, וכאשר מדובר על נושאים יותר כלליים בבחירות כלליות, זה לא בטוח יבוא לידי ביטוי. זאת אומרת, ההשפעה של נושא חרדי היא מאוד קרובה כשזה בדלת אמותיך. לא בטוח שזה רלוונטי לבחירות הכלליות. אני חושב שזה מאוד מעניין. השאלה הזו, יש לנו את נאום השבטים של ריבלין. מה ריבלין בעצם אומר? פעם הייתה הגימוניה. זה החילונים שאנחנו מדברים עליהם, שנבהלים מהדבר הזה. החילוני, האשכנזי, העשירון, 8, 9, 10. זה היה הגימוניה, זה היה השקוף. ופתאום החילונים תופסים את עצמם אותו עוד שבט, ואומרים אנחנו עוד סקטור, ואנחנו צריכים להילחם על המרחב שלנו. ובהרבה מובנים, כמה שזה נשמע לא טוב, וליבי עם החרדי, וכולנו עם אחד, הכל טוב ויפה, אני חושב שזו תופעה טובה. כלומר, אני חושב שטוב... שהחרדים נכנסים לתוך המערכות, לא, שהחילונים או שהחילונים מתחילים לדבר על זה. החילונים תופסים את עצמם כשבט, והם לא ההגמוניה, וזה לא מובן מאליו, זה שיש להם מקום. זה שיש לי מקום כמזרחי, זה לא מובן מאליו. זה שיש מקום לחרדי, זה לא מובן מאליו, אז גם לחילוני. אז צריך להתחיל לסדר את העניינים, ובאמת, במוניציפלי, זה עולה. למה זה עולה? אנחנו גם יודעים שהממשל שלנו לא בדיוק זה שמעודד את כל השבטים, לחיות בהרמוניה, אחד עם השני, אז יש עידוד מאוד מאוד גדול לדבר הזה. עכשיו, יש הבדל, בעיניי צריך לעשות את ההבחנה, וזה הגיע, אמרת לא להסתה, הגיע להסתה. באשדוד זה היה הדוגמה הבולטת, אתם ראיתם את הסרטון. היה לנו פה אייטם עם מי ש... אני חושב שיש באמת גבול מאוד אפור, ואני בא ממפלגה שגם הייתה מחוברת לאג'נדה הזו, ואפשר לחבר את האג'נדה הזו ברצינות, וראינו בירושלים, זה מאוד מעניין, אופר ברקוביץ' עם תומכים חרדים, וברור שהאג'נדה שלו היא גם חילונית, ובכל זאת אומרים החרדים, זה טוב לנו שיחיו כולם ביחד, ולא לדחוק את החילונים. אז זה מאוד מעניין. אפשר להביא את האג'נדה הזו ממקום שטוב לכולם, ואפשר להביא את זה באמת בסגנון הסתה, בוטה, כמו שהיה באשדוד. לשמחתי, המפלגה שלי לא הגיעה למקומות האלה. אוקיי, רגע. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. ראש הממשלה עושה מהלך, אני לא ראיתי כזה מהלך בחיים שלי. הוא יוצא נגד המפלגה שלו, הוא תומך בראש עיריית בת ים, יוצא נגד המפלגה, יש שם מלחמת עולם, זה הולך לסיבוב שני. מה קרה שם? תראה, אני חושב שכמו תמיד עם ראש הממשלה, בסופו של דבר האינטרסים האישיים, נקרא לזה ככה בגדול,
תמיד יהיו יותר חשובים, כי מה העניין? אני מסכים עם מה שחגי אמר. אתה לא יכול, תראה, אבי גבאי יצא ברמה, סליחה, קצת פתטית. אוקיי, נניח בחיפה בסדר, זה ניצחון של... אבל לבוא ולהגיד חולדאי בתל אביב, עוד ניצחון למחנה הציוני... תכף אנחנו נשמע מה אמרה עינת קלי של אבי גבאי. הרי חולדאי ניסה להיכנס בקדנציה הקודמת למפלגת העבודה. אמרו לו, אתה רוצה, אדוני, בוא תעשה פריימריז. הוא אמר, איזה פריימריז? אני ראש עיריית תל אביב. אז הוא עושה הכל כדי להתרחק מהזיהוי של המחנה הציוני. ככה שכמו שחגי אמר, אני לא בטוח שאנחנו יכולים ללמוד משהו על מה שהולך לקרות בבחירות הארציות, על מה שקרה אתמול, גם לא בנושא החרדים. טוב, אני רוצה, אנחנו כבר ממשיכים לדבר, שבוע אף אחד לא זז, אנחנו רוצים לדבר על הקטע של נשים בתוך המערכת הפוליטית, אנחנו עושים מעברון ואנחנו מתחילים לדבר על הנושא אולי הכי חם, ראש עיריית חיפה. אבי גבאי, מלך. אבי גבאי נתן את האמון המלא שלו בי. ואני לא יכולה להפסיק להודות לו על התמיכה. ומלך העולם, תמיכה אמיתית, אמונה בי, בצוות שלנו. פשוט האיש הזה עזר לנו לעשות היסטוריה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אבי גבאי מלך. הוא מלך, הוא ימלוך. זה היה, חבר'ה, מה אתם רוצים? זה לא אני. אני רוצה להגיד לך, קודם כל, אני לפני שאתה מתחיל את הדיון, אני מוחה על זה שאנחנו מקדמים דיון אנשים, ואין פה נשים בכלל. כן, אז ככה, בוא נסביר. קודם כל, עשינו מאמצי על וסיבובים ושמיניות כדי לסיים להביא את עינת קליש, אבל עינת לא הצליחה לבוא. יש מסיבה גדולה בחיפה. אבל נעמה לזימי, שהיא מספר 3 ברשימה שלה, וגם כנראה קרוב לוודאי תהיה מספר מאוד גבוה וחשוב בעירייה, איתנו על הקו. נעמה, ערב טוב, מה שלומך? בסדר, אני, מה שלומך? אני בסדר, אני לא יודע. נשמע כאילו את באמצע מסיבה. אני עכשיו, תקשיב, אני עכשיו מחוץ למפגש פעילים עם איזה 600 איש, משהו פסיכי, שבאו להרים כוסית לראש העיר החדשה של חיפה, ואנחנו פה עוד המומים. יש לי שאלה. אבי גבאי המלך הגיע? בטח. באמת? ברור הגיע. כתר, שרבית? זה האיש שהלך נגד כל המנגנון, שהתחבר לאון שלטון בעיר חיפה, והלך עם משהו חדש, נקי, רענן, נכון, ושיחק אותה. רגע, יש לי שאלה. את אומרת עכשיו שאבי גבאי, ראש מפלגת המחנה הציוני, ראש המנגנון של המחנה הציוני, הלך נגד המנגנון של עצמו? לא, הלך נגד הגוורדיה הוותיקה של המפלגה, שלא שחררה. אני לא צריכה להגיד לך מה קורה במפלגות הוותיקות בכל הארץ. יש אנשים שנשארים ולא מתחלפים, ואז גם התוצאות בהתאם והכל. והנה, הוא הלך, עשה את הדברים כנגד כל הסיכויים, ויש ראש עיר חדשה בעיר. הרגשתם במהלך היום שזה קורה, שאתם עושים היסטוריה, או שכאילו עבדתם כרגיל? לא, לא, לא. אנשים, אני באזור שאני אחראית עליו, אנשים כאילו, קליש, כן, קליש, קליש, קליש. אני ידעתי שתנצח, הפער הזה, לא ציפיתי לו. זה מטורף. אני קבעתי תמונות כל הערב מקלפיות, שסופרים אותן עם פערים של במאות אחוזים, זה לא יאמן. אצלכם בקלפיות. רגע, אני רוצה לדבר פה עם עדי, שבמקרה אתמול ראה את הרעיון של יון היאב באמצע היום, עם התקפות הסייבר וכו' וכו'. בוא, כאילו, מה קורה פה? היסטריה, תשמע, הייתה פאניקה באמצע היום, הוא הבין מה מתרחש, אתה יודע, בדרך כלל בחיפה עוד היה מדגם ברדיו, אבל כבר באמצע היום הוא מבין מה הולך לקרות, ואתה יודע, זה סוף קריירה, זה לא שהוא מפסיד ועוד 5 שנים הוא יחזור. זה אווירה של סוף קריירה, ו... יורים בכל התותחים. אגב, ראית את ההיסטריה הזאת אצל הרבה ראשי ערים, פתחנו עם ג'קי סבג, אבל היה את זה בקרב הרבה ראשי ערים. אני חושב שכבר בצהריים היה ברור שאנחנו בדרך לסנסציה. השאלה, עם זה שפסלו אותה ואז היא חזרה, זה מה שנתן פה בוסט מאוד מאוד גדול. יש לנעמה, נעמה לקר. רק שנייה, רק משפט אחד בהקשר הזה. אני חושב שזה בעיקר הייתה הצבעה נגד יון היאב, ופחות בעדים. אני מסכים. בבקשה. אני חושבת שגם חלק מזה הוא איזה מודל מביאים, ובחיפה, מתכננת ערים, שעושה במשך 6 שנים, חוגי בית, יום-יום, פוגשת אותה עכשיו, עם חזון אחר לעיר הזאת, שכולם לא מבינים מה לא עובד בה, למה היא שוקעת, זה היה דרמטי, כי בעצם היו עוד מועמדים אחרים, הם פשוט, לא, הם היו חיוורים ליד מה שעינת הביאה. צריך להגיד את זה, התארים האלה הם לא סתם. את היית פה והתראיינת בערב לפני שבגץ הלך.
עלה הבגץ. הייתה פאניקה, אנחנו לא נסתיר את זה. ואז הבגץ התהפך, ונראה שיונה יהב איבד שליטה, היה סחרור מוחלט. נכון. הוא ראש עירייה של 15 שנה. לא הייתה הרגשה כאילו הוא נותן לכם את הבחירות האלו? תראה, אני גם אגיד משהו. הציבור פה הבין את מה ששופטי העליון הבינו. שהיה כאן גם משהו קצת לא כל כך נקי עם הבגץ הזה. שהיה כאן איזושהי, אתה יודע, באו לעתור נגדנו מועמדים אחרים. כולם רצו לפסול אותה. כולם רצו למנוע את השינוי הזה בדרכים אחרות מאשר בהצבעה. ובגלל זה הציבור פשוט יצא והצביע. אז אני גם רוצה להגיד משהו הרבה יותר עמוק. קודם כל, בואו תנצחו ישר. דבר שני, ראשי הערים, שאתם נחלשים, שכבר נגמר, תפנו. העיר לא של אף אחד בטאבו. חלס עם הגישה הזאת. זה מה שגומר ערים, כי ערים שלא מתחדשות, גם בגישה רעננה, בשינוי, הם ערים גובעות. זה לא נכון לגבי כל הערים, אבל זה נכון לגבי הרבה ערים, וגם אני הרבה ערי פיתוח. טוב, לפני שאני משחרר אותך למסיבה, נעמה, אני רוצה... כן. דבר אחד שתגידי לי, עינת קליש נכנסת ללשכת ראש העירייה, כולנו יודעים מה הבעיה בחיפה. כולנו מסתכלים למטה על המפרץ ויודעים את הסיפור. מה הדבר הראשון שהיא עושה? אני לא יודעת מה הדבר הראשון שהיא עושה, כי החזון שלו באמת כולל. אני כן יכולה להגיד לך, אני, שהמפרץ זאת בעיה מרכזית, כי הבריאות זה חשוב, אבל גם השכונות, התכנון העירוני, הפרנסה, הצעירים שעוזבים את העיר, יש כאן הרבה הרבה תופעות שהפכו את חיפה, נעמה. את הפעם. נעמה, נעמה, או שקרוב לוודאי, בעתיד המאוד קרוב אני אקרא, סגנית ראש עיריית חיפה, גברת נעמה לזימי, יש לי שאלה, את מתחמקת מהמילה עם השלוש אותיות בזן? חס וחלילה, להפך, אני אומרת שניקוי המפרץ הוא לא מה שיחזיר לפה צעירים, הוא מה שעשה אותנו בריאים, ואת הבריאות שלנו היא בעדיפות ראשונה, ראשונה, אני ראשונה, גם מוצאנו את התוכנית, באמת, חוץ מהירוקים היחידים עם תוכנית סדורה בנושא, וגם הירוקים קיבלו תוצאה יפה, יש פה קואליציה ירוקה, סביבתית, רצינית שתיווצר, אבל רגע, העיר הזאת, הורסים פה נכסים תרבותיים, הורסים פה ארכיטקטורה ואדריכלות, אנשים פה חיים בתנאים באמת הטובים, מבחינת איכות החיים היומיומית שלהם, וגם את זה צריך לתקן. כולם רואים את חיפה רק בבריאות וסרטן ומחלות, זה נכון, אבל יש פה עוד פרמטרים, ובגללם גם העיר שוקעת. טוב, אז אני אגיד מה שאלה לי על החיוך על הפנים. בקרוב כנראה, הגברת נעמה לזימי, סגנית ראש עיריית חיפה. שיהיה לך ערב טוב, לכי ליהנות. תודה רבה על התשובות שלך. תודה. נהננו מאוד לדבר איתך. פעם היינו יכולים להגיד, אתה ואני, חיפה, עיר של כדורגל, לא כל כך היום, אתה יודע. זה קודם כל יפה שהם מרים בשעה כזאת ויש מסיבה, אני יודע, בחיפה. הם התחילו מאוחר. אל תסבך אותנו עם חיפה. שחר של יום חדש. אבל אני רוצה להגיד לך כמה דברים מאוד מעניינים. תראו, יש לנו כרגע ב-10 מקומות, ב-10 נשים שזכו ברשויות. זה הכפלה מהפעם הקודמת. ועוד 6 רשויות שיכול להיות שגם שם יש. זאת אומרת, נניח כמעט 20 נשים שמכהנות מתוך 200 פלוס, לא מספיק, אבל הכי הרבה בהיסטוריה שלנו. זאת אומרת שאנחנו רואים פה שישראל מצטרפת לעניין הגלובלי. זאת אומרת, המיטו, time, אתה יודע, כל ה... סלח לי שאני לא בקיא בטרמינולוגיה האמריקאית, אבל אנחנו רואים שסוף סוף זה מגיע לישראל גם במקומות שלא חשבנו שיהיה כל כך קל לאישה. כמו לדוגמה, טל יוחנה בירוחם. אבל בירוחם היו שתי נשים שהתמודדו. טל יוחנה ונירי אהרון. כפר יונה אנחנו רואים. כמובן יש את שתי שליטות בלעדיות. בנתניה ובגני תקווה. נכון. שזה נשים... גם באור יהודה. שוחט נבחרה שוב. ואנחנו רואים שגם בסיבוב השני מספיק שנניח נקבל עוד מספר נשים, זה, שמע, זה סטייטמנט, זה הצהרה, כי זה לא היה. זה טרנד? זה התחלה של תהליך. אנחנו הולכים לראות גל ששוטף אותנו? בוא, אני עוד פעם, אתה יודע, אני... כל פעם אני משביט לך את הסמכות. די כבר, די. אז אני אומר לך... אוקיי, אומרים לי שבשביל זה אתה פועל תשביט. לא, אני אומר, קודם כל זה... פריצת דרך מסוים, זה תחילתה של מגמה וזה חשוב מאוד. אני, זה התחיל יודע, בכנסת, צריך כן, להגיד. כן, נכון, וזה עדיין מספרים מאוד מאוד קטנים, אבל בהחלט צריך לכבד את, את העניין הזה, וזה, אתה יודע, פורצות הדרך לפעמים, הדרך שלהם, מה שהן עושות הרבה יותר חשוב מאשר כשמגיעה המסה, כי הן פורצות את הדרך, ואני חושב שזה בהחלט מתחילתה של מגמה מבורכת, אין שאלה בכלל, ברור שזה קשור לכל מיני תהליכים שקורים בחברה בכלל, החברה הישראלית, חברה עולמית בכלל, על כל העניין של מיטו וכל הדברים שעדי דיבר עליהם. ברור לגמרי שזה ככה. בוא נגיד ככה, אני מקווה שזה יביא לכך שיותר ויותר נשים מוכשרות
יקפצו למים האלה גם במערכות הבאות, כי לא יודע, אולי הייתה איזושהי רתיעה מסוימת בהקשר הזה, וזה חשוב לכשעצמו. אגב, במקום... ג'קי לוי נכנסת עוד חברת כנסת. נכנסה עוד חברת כנסת. 36 חברות כנסת. שזה הכי הרבה... שזה הכי הרבה מאז קום המדינה, כן. אנחנו עברנו מ-25. אבל בואו רגע נדבר על מרץ. בתל אביב רצה אישה בראש הרשימה, רשימה נשית מאוד. נכון. בבת ים רצתם מועמדת. נכון. אתם רצים מועמדות all over. כן. יש איזושהי נטייה... בקהילה להטאבית. נכון מאוד. מגוון מאוד גדול. מה הקטע? כאילו מה? מצד אחד מפלגות שחוסמות, ומצד שני מפלגות שפותחות את השער, ומי שבא, ברוך הבא. למה אי אפשר למצוא איזשהו בלנס? אני חושב שהנה, נמצא. כלומר, יש מי ש... 20 מתוך 200... לא, כמו שנאמר, יש פורצות דרך, ובאמת מרץ במובן הזה זה בדיוק תפקידה, להיות אוונגרד, גם במקומות שזה לא ייתן... כרגע, אני חושב שאנחנו צריכים לכוון לשלטון, אבל כרגע מרץ לאו דווקא מכוונת לשלטון, אז היא יכולה לפרוץ דרך. והנה, מגיעים גם אחרים. ומי שראה אתמול את גפני, יושב, ולא יודע אם ראיתם, אבל היום כל הנשים החרדיות, הפוליטיות, עשו על זה טייק אוף מאוד רציני. גפני יושב ומברך את עינת קליש, והיא יוצא, היא מגיעה למטה, ועשרות בחורי ישיבה רוקדים, אברכים, רוקדים מסביבה, ואומרות הנשים החרדיות, מה נהיה? כאילו, איך זה יכול להיות שהם תורנו. עושים את זה? בדיוק, האישה החילונית והאישה החרדית תקועה שם. אז זהו, זה יכול לעבוד עוד שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, אבל זה לא יקרה יותר. אנחנו באמת במגמה שלדעתי לא תחזור אחורה. אבי, אני אתן לך משפט סיכוי לפני שאני עובר לדבר על ירושלים. תן לי את הטק שלך, מה הכי טוב שאתה יכול לראות בחורה. אז רק עוד תופעה שנעמה הזכירה, ואופר ברקוביץ', שהוא גם דוגמה, אני חושב שזה היה דוגמה לעניין הזה, לגבי הקמפיינים. הקמפיינים באמת מאוד, דיברנו פה על כל מיני ספינים וכל מיני קמפיינים מסוגננים, לא עובד. כאילו בסופו של דבר, בוודאי במוניציפלי, הלוואי בארצי, אני מאוד מקווה שגם בארצי, משהו הרבה יותר... לא יודע אם ראית בתל אביב מה קרה, אבל בסדר. לא, לא נכון. אסף זמיר, הוא קיבל קולות כמו דוב חנין, זה מדהים, כמו דוב חנין לפני 10 שנים. והוא שפך כל כך הרבה יותר כסף, וכל כך הרבה יותר משהו מסוגנן. אל תשכח שדוב חנין... אותו מתחרה, חולדאי, מה זאת אומרת? לא, אבל היה את אסף הרי. בסדר, אז הוא הוריד ממנו, אסף, לא היה מגיע, חולדאי נצח. לא, אבל בסופו של דבר, אני מאמין לגמרי, זה עניין של אמונה. אמנם, אבל אני חושב שאני רואה גם עובדות בשטח, אין תחליף לעבודת שטח, אין תחליף לקרבה, אין תחליף לעבודה 5 שנים. אם עכשיו עינת קליש או נעמה לזימי או כל האנשים, נעמה לזימי היא חברה טובה וכל האנשים הטובות, סגנית ראש העירייה נעמה לזימי, אינשאללה, לא יעשו עבודה 5 שנים, אני מאוד מקווה שהציבור יוותר. Okay. אותו דבר, ראינו בהרבה מקומות. הנה, אלקין הגדול, ראינו. תכף אנחנו גם נדבר עליו. אבידר בוש, מטה הפריפריות מרץ, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים לדבר על בירת ישראל, ירושלים, שם היה טירוף. אנחנו מעברון וזזים. אני אופטימי לגבי תוצאות הבחירות. יש לנו אכזבה מסוימת בקלפיות מסוימות, באחוזי הצבעה קצת יותר נמוכים ממה שציפינו ורצינו. יש לנו אמונה גדולה בכך שאנשים שיצאו היום לבחור, יצאו עם תקווה גדולה בלב ובחרו אופר ברקוביץ' והתעוררות בירושלים. אנחנו נהיה קרובים מאוד. תקשיבו, כולם אומרים, קמתי בבוקר וכולם אמרו, אופר ברקוביץ' ניצח. ואני אמרתי, רגע, אם הוא ניצח הוא ראש העירייה, אז אמרו, לא. הוא הצליח לגרום לכל המועמדים האחרים, כולל השר לענייני ירושלים, מר זאב אלקין, ויש לנו שאלה בטוויטר עליו, אני אקריא לכם אותה כדי שרק יהיה לכם בראש. חנה יצחקי שואלת, מדוע אלקין לא הצליח? אדם ראוי, מוכשר, לאומי כמו ירושלמים רבים, מה קרה שם? ופה עולה שאלה, עכשיו, אופר ברקוביץ', אנחנו נמצאים איתך, יקירתי, עינב בר כהן, את חברה, את התמודד, היית חברת מועצת ירושלים? נכון. והפעם הזו לא התמודדת? לא, אני גם רצה, אני מספר 2 של אופר. אוקיי, סליחה. ואחרי 6 שנים בתנועה, בתנועת התעוררות. התעוררות, שזה תנועה שהתחלתם לפני הבחירות. לפני עשור. אמרתם, אנחנו רוצים שנות בעיר, ופתאום אתם פסע מהמים. קודם כל, תנועת תעוררות זה באמת סיפור, שצריך רגע לספר אותו, כי בעיניי זה הניצחון שכולם מנסים כל הזמן להבין איך הוא מגיע. אז זו תנועה שבאמת צמחה מהשטח, חבר'ה מאוד צעירים, בני 24, הקימו אותה לפני עשור. פעם שנייה אומרים ניצחון.
אבל לא באמת ניצחתם. רגע, נחלק את זה לשניים, כי אני כן חושבת שיש פה גם ניצחון מסוים. אני צריך להגיד עורכת הדין, נכון? עוד לא, עדיין לא. לאור הקמפיין, עצרתי. הרגע שנייה, ניצחון, עוד רגע, זה נראה לי עורך דין בהתאהבות. לא, אני אומרת, צריך רגע להגיד מה הניצחון הגדול, כי בעיניי כן יש אמירה מאוד ברורה, גם בדרך שהתאורות עשתה בעשור האחרון, מתנועת שטח של צעירים, היא הופכת להיות מועמדת לרשות העיר עם אופר ברקוביץ', שהוא המועמד שלנו. זאת אומרת, יש פה דרך ארוכה. זה באמת עבודה של עשור בשטח, כל יום, כל הזמן, עם התושבים. ממש על הכיסא הזה, אבל זה הסיפור. נכון, נכון, את זה, וזה מנצח את הכל, כי יש אמת, יש הרבה מאוד אנשים שמאמינים בדרך הזאת, יש הרבה לבבות, תנועת תורות שתבינו בעצור האחרון. תנועת התעוררות קמה מצעירים חילונים בירושלים שאמרו, גונבים לנו את העיר. עכשיו אופר מדבר על זה שאני שותף. דתיים לאומיים, חרדים, ערבים, מה, נהייתם כאילו תנועת על? קודם כל, היא התחילה ככה כתנועה של דתיים וחילונים, ממש ברית ציונית, והיא הלכה והתרחבה לעוד ועוד קהלים, מסורתיים, דתיים לאומיים על כל הקשת, חרדים עובדים שנמצאים אצלנו ברשימה, ברשימת התעוררות, ושותפים גם הם לאותו חזון שאנחנו מדברים עליו של ירושלים, של כולם. ודיברתם על הקמפיינים ועל ההשמצות שהיו באמת במהלך השנה האחרונה, אפשר להגיד כמה חודשים אחרונים מאז שזאב אלקין נכנס לתמונה, אבל אין ספק ש ירושלמים הוכיחו שהם מבינים מי התנועה האמיתית ומי עבד משבר. אז בואי נדבר עד ואני. שנייה לפני שאני עובר לפרשנים שלנו ואני כן עובר אליהם עוד רגע, אבל אני רוצה לדבר איתך. אם אני מסתכל, משה לאון מצד אחד, מצד שני אופר ברקוביץ', אני מסתכל, יש דויץ' ויש אלקין. אלקין זה הבייס של משה לאון. אם אנחנו מדברים סיבוב שני, נראה לי, החברים של אלקין הולכים עם משה לאון, משה לאון יהיה ראש העירייה הבא של ירושלים. אז קודם כל, משה לאון הוכיח בבחירות האלה שאין לו בייס. מישהו הצליח, הוא לא הכניס אפילו מנדט אחד לעירייה. בסדר, זאת אומרת, שזו שאלה קריטית. מנדט אחד. רגע. לא, זה ברור למה. לא, לפי החוק אתה חייב להיות חבר מועצה. לא, יש סעיף בחוק שמאפשר במידה באמת וקורה מקרה כזה, אז מביאים עוד מנדט נוסף, והעירייה תהיה כנראה עם 32 חברי מועצה. ואז תהיה המועצה הגדולה ביותר במדינת ישראל. לגמרי. חוץ מזה, אני גם אומרת, לנו זה, אותנו זה לא הפתיע. כמה מנדטים קיבלתם למועצה? 43,000, וברגעים האלה ממש נספרים גם הקולות של החיילים, ויש עוד כמה קולות בדרך. נראה בסוף מה יהיה. 6 מנדטים התעוררות הכניסה כאן, זה בהחלט התעוררות מגדילה את כוחה, הופכת להיות העשייה הגדולה ביותר במועצת העיר, שזו גם אמירה בעיר כמו ירושלים. אל תזוזי רגע, חגי. אלקין, תשמע, זו שאלה. שר לענייני ירושלים. אני חושב שהוא נבחר באופן קבוע בעשייה הראשונה של הליכוד. ירושלים היא עיר ימנית, הוא איש דתי, זה הבייס שלו. הוא השר לענייני ירושלים למען השם. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם במילים אחרות, זה איך זה, למרות כל הדברים הטובים והנהדרים האלה, הוא הצליח במרכאות. רגע, שנייה, שכחנו. וראש הממשלה... תמך. 100%. מה זה תמך? כל המנגנון. אז אתה אומר, מה שאתה שואל במילים אחרות, זה בעצם איך כל הדברים למרות, הוא הצליח... לא לעלות לסיבוב השני. מקום שלישי. כן, אז אני לא יודע, אתה יודע, אפשר למצוא תשובות לכל השאלות האלה מכל מיני אזורים, של בריתות כאלה ואחרות, בין לאון לחרדים ובין סיבות כאלה אחרות. אני לוקח אותך לדבר, אולי אתם הולכים בייס, אז אני אקח אותך אולי לדבר בעיניי הכי בייסיק. בעיניי הוא פוליטיקאי חסר קריזמה לחלוטין, שפשוט אין לו את זה. אני לא יודע, אני לא, אתה יודע, אני שואל את עצמי, אני חושב מה, איזה ראש עירייה חסר קריזמה אני מכיר. היה אחד כזה בירושלים, לא מזמן, היה אחד כזה בחיפה, לא מזמן, 15 שנה. ניר ברקת הוא לא בדיוק... אני לא בטוח, אני לא, מה זה, לא, ניר ברקת היו לו את היתרונות שלו, ובכל זאת, בא ממקום מסוים. לא יודע, בעיניי, זו התשובה, אתה יודע, אתה רוצה לראות, בסופו של דבר אתה הולך להצביע, אתה גם הולך לצבוע עבור איזשהו מנהיג, אתה מחפש מנהיגות בבן אדם שאתה הולך להצביע עליו, בעיניי הוא לא משדר את זה. לא יודע, אין לי הסבר. חכו שנייה, עוד רגע אנחנו עושים אימור סיבוב שני. תרם עוד מתחילה עונה חדשה של בית הקלפים. אלקין הוא הדמות מאחורה. אסף הוא יותר מדי ברור, עדי. הוא הדמות מאחורה. הוא המנוע, אתה אומר? הוא המנוע בליכוד, הוא פרלמנטר ענק ששולט בחוק. נכון. אבל מאחורה. ויש הבדל גדול. אלוף בשחמט. אתה נהיה פרונט, ואתה אשם על הפתק, ואתה אשם בשלט. זה עולם אחר.
אחר לגמרי, כי מאחורה לפחוש זו אמנות וצריכים לדעת לעשות את זה. אבל כשאתה קופץ, אתה פתאום מבין את ההבדל בין אלה שהם הפרונט לבין, עכשיו שתבין, הוא ויריב לוין הם שני פרלמנטרים, באמת, בית ספר לעשייה הפרלמנטרית, שולטים בחוק ברמה שיש הרבה מפלגות שהיו שמחות בכלל לדעת חצי ממה שהם יודעות. אבל בין זה לבין לעמוד ולהיות הפרונט, להיות הפנים, זה עולם לא... והסגן הקלאסי של בר כוכבא. זאת אומרת שאנחנו אומרים שיש בעצם פרלמנטרים שהם תותחי על. ממוקעים גבוה במפלגות שלהם, וזה... עושים את העבודה השחורה. שיחשבו שהם קופצים למקומי, אנחנו ניקח פה בהליכה, והם חוטפים את הזפטה וחוזרים הביתה. זה שיעור במגבלות הכוח. העבודה היומיומית שלכם בירושלים, התעוררות, כל מקום, חוגי בית וכו'. אני שמעתי מישהו שואל את אופר היום, תגיד, שוק מחנה יהודה, הרבי מגור לא אוהב, ייסגר? אמר, שום דבר לא ייסגר, אנחנו ממשיכים לנהל את השוק. מה? הוא רוצה להריב בכוח עם החרדים? אתם רוצים להפסיד סיבוב שני? קודם כל, אני לא חושבת שזה המצב. אני יכולה להגיד לך שהיום ראיתי קלפיות בארנוף, אופר מקבל באחוזים יותר טובים משאר המועמדים. אני אפתיע אתכם, הציבור החרדי גם עובר איזשהו תהליך. הרבה אנשים לא מכירים את זה כי הם לא ירושלמים, אבל יש הרבה מאוד אנשים שכבר לא מצביעים לפי מה שאומרים. זה גם קהילה גדולה של החרדים. זה ככה. שימי לי משהו ביד, ואני אשים את הפתק שלכם בקלפי. לא? אני אגיד לך עוד משהו. אז לא, מה הדיל איתם? קודם כל, אני לא מסכימה איתך. לא יהיה דילים החרדים? אני חושבת שיש שינויים. לא יהיה דילים החרדים? רגע, שנייה. אני מדברת שנייה על הסיטואציה הזאת, כי חשוב גם להעביר את זה. הרבה אנשים לא מצליחים להבין את זה, הם לא מכירים מספיק את ירושלים, ואני, סליחה שאני כאן נכנסת לפרשנויות, אבל אני חושבת שהסיפור האמיתי הוא לא למה זה אבל כי לא הצליח, אלא איך ירושלים מחתירה ראש עיר שהוא לא בא מהפוליטיקה הארצית, שהוא לא מוצנח באיזשהו אופן, שאין לו את הדילים שמדובר, אלא מצליח לאסוף את האנשים ולייצר אמון, ואני חושבת שזה הסיפור של התעוררות, וזה הסיפור של אופר ברקוביץ'. והרבה פעמים שהייתי צריכה במהלך הדרך... כי הוא עוד לא ראש עיר. אני אומרת, לא, אני אומרת... רגע, הימורים, רגע. אני אומרת גם על העלייה לסיבוב השני, אני חייבת להגיד לכם, בשנה האחרונה, מתחילת הקמפיין, היו הרבה אנשים שלא האמינו שזה בכלל יקרה, שגם לא נהיה במקום הזה, שלא נביא את הקולות, שלא נצליח להביא את האנשים, שלא נצליח לייצר את זה. אחרי זה הסבירו בקמפיינים, אחר כך הסבירו שזה בכלל בגלל הדמויות האחרות, ולכן אני אומרת, לפעמים לי, כשאני מסתכלת מהצד, בתור מי שחי את ירושלים, זה קצת קשה לי, כי אני אומרת באמת, כשמסתובבים בחובות זה נראה אחרת. לגבי החרדים, תראה, הנה בסוף, החרדים. בסוף להגיד שהשוק מחנה יהודה ימשיך לפעול, זה לא לריב עם אף אחד. אוקיי. שוק מחנה יהודה עובד מה שנים. מה נותנים לחרדים שנים, בתמורה לצמיחה שלהם? דרך, אתם רוצים להביא את דויץ'. אני לא יודעת, אני לא נכנסת... דויץ'? אז אני אומרת, אני לא נכנסת לזה כרגע. אין, מספר שתיים, אחד לא יכול להתכנס. אני לא נכנסת לזה, לא בגלל שאני מספר שתיים או מספר שלוש, כי אני חושבת שאחד, אנחנו לא מנהלים את זה כאן באולפנים פתוחים, אלא באמת יש קריאה גם לזאב אלקין, גם למחנה שלו וגם למחנה של דויץ', לבוא ולחבור אלינו ולעבוד יחד איתנו. אבל לצד זה, אני גם אומרת, היינו סיעה שעבדה בתוך הקואליציה, יחד עם החרדים, בתשע השנים האחרונות, עד שבאמת היה לנו ביקורות כאלה ואחרות על ניר ופרשנו לאופוזיציה, אבל אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, אבל אנחנו מאמינים באמת היא תהיה סגנית ראש עיר מצוינת. לא, שיש דרך אמיתית לעבוד בירושלים. אני לא נגד אף אחד, אף פעם לא ניהלתי את זה ככה. אמרתי, גם יש לנו מועמד חרדי עובד ברשימה. אנחנו מאמינים בה ביחד, ואני חושבת שזה השני. זה נראה לי, אוקיי, אני רוצה רגע לדבר על זה. שנייה, חבר'ה, רגע. אני נראה לי שכאילו עשיתם whitewash לשמאלניות שלכם. הבאתם חרדי נחמד, הבאתם דתי ציוני לאומי נחמד, אבל אתם בתכלס חבורה של חילונים שמאלנים בירושלים. קודם כל, אני מספר שתיים של אופר, ואני חברת מפלגת הליכוד. אז אני יכולה להגיד לך שיש הכל מהכל. זה בדיוק העניין. אני, צר לי, אני חושבת שהתרגלנו כאילו לדבר כל הזמן על תוויות. הוא כזה, וזה ימני, וזה שמאלני, ובסוף כשמסתכלים בצורה העניינית, וזה מה שהתעוררות מביאה, זה השיח שלה. עניינית על כל סוגיה וסוגיה, אנחנו יכולים להסכים על הרבה מאוד דברים. התעוררות בזה מתעסקת. היא מצליחה באמת להביא גם שמאלנים וגם ימנים לשבת באותה מפלגה, לעבוד ביחד, אני והחברים שלי מהסיעה. היום אנחנו 4 מנדטים במועצה, היינו 4 מנדטים בבחירות האחרונות, 2 חילונים, 2 דתיים, ואנחנו עובדים ביחד מאותה אמונה למען ירושלים. זה אפשרי, חברים. תגיד איך אני מסתובב לאמור. לא, זה אפשרי. משה ליאון זה ראש העירייה הבא של ירושלים, חגי. תשמע, קודם כל, אתה יודע, יכולים לקרות, אני מעריך שכן, אבל יכולים לקרות עוד דברים ומהפכים של הרגע האחרון, ואתה יודע, פתאום איזה כל מיני דברים חדשים שפתאום יצוצו, אני מאמר עליו, אבל אתה יודע. מישהו חותם על הנייר, אופר ברקוביץ'? מה אתם בעשים? יש לנו פה סגנית ראש עירייה לעתיד. אנחנו נאכל את הכובע. סגנית ראש עירייה לעתיד. אנחנו נאכל את הכובע בשמחה. לא נראה לי, אני אסביר לך למה. יש בעיה, הבחירות
הסיבוב שני, הקלפיות לא נפתחות בשעות הבוקר, הן נפתחות בשעות הצהריים, אנשים יוצאים לעבודה, חוזרים לירושלים בערב, צריכים לרוץ להצביע, פתאום יש לך את היום... צעירים, נמרצים, יש לך את היום הכי גשום בשנה, אתה אומר לעצמך, כמו אתמול, כמה חילונים יצאו אתמול להצביע? כן, מה אתמול? לא, קודם כל, המצב באמת היה, אני חייבת להגיד, אנחנו התאכזבנו בחלק מהמקומות, אני שמה את זה על השולחן. לצד זאת, אני גם חושבת שהעובדה שיש ריבוי מועמדים, ויש איזושהי תחושה שיש הרבה מאוד אופציות, זה גם מייצר את החוסר דחיפות של אנשים לצאת. אני כן רואה אנשים... איך פותרים את זה בסיבוב שני? אז אני חושבת אחד שיש עבודה לעשות גם לציבור שלנו לצאת ולבחור ולממש את זכותם, אבל יותר מזה, כשיש אופציות, ושהדברים נורא נורא ברורים ונורא נורא חדים, אני מאמינה שיותר אנשים יצאו להצביע. באמת, אני חושבת שאנחנו בניגוד לאימור כאן, ואני חייבת להגיד שאם היינו באולפן הזה לפני שנה, והייתי שואלת לכם את אותה שאלה, כנראה שלא הייתם שמים את אופיר ברקוביץ' בסיבוב השני. אני רגע... אז גם עכשיו אני אומרת, כנראה שאנחנו נראה אותו. אני רוצה רגע להגיד לכם, אמרנו פה בצד שיהיה ראש עירייה אחד, פה בצד השני נראה לי שהיא חושבת שיהיה ראש עירייה אחר. אני מדעתי, איפה החתימה? החתימה דייץ' זה הסיפור. אבל אנחנו ירושלים ממשיכים לעקוב, סיבוב שני, אנחנו נעשה פה עוד יום של בחירות. אני רוצה להודות לעינב, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה, היה כיף להערך אותך אצלנו. והייתה לנו הבטחה, מועמד ישב פה, דיבר ואמר, יום אחרי הבחירות אני מגיע, מעברון ותראו מי זה. עוד יום של עבודה מתחיל, ויש עוד הרבה מאוד מה לעשות, בעיר הזאת גם, ואולי במילה אחת, אני מודה לתושבי תל אביב יפו, שנתנו בי אמונם פעם נוספת, וכמובן לאשתי שהלכה אחריי בארץ לזרוע במשך כל כך 50 שנה. 50 שנה, זהו. אני גאה באנשים המדהימים שליוו אותי בתהליך הזה. אני גאה ברשימה שהגשנו למועצת העיר, ואין לי ספק שבכל דרך שלא תהיה, אנחנו נשפיע על חיי העיר תל אביב יפו ועל איכות החיים של תושביה בשנים הקרובות, בין אם זה יהיה מכס ראש העיר ובין אם זה יהיה מספסלי המועצה. טוב, תראו, אנחנו תוכנית ינוקה, משכן לילה, מה התחלנו לפני שבועיים וחצי? אז הייתה לנו טעות במעברון, לא קרה כלום, תסתכלו, פה יושב, ממש לימיני, חבר הכנסת לשעבר, שגריר ישראל באונסקו, קרמל שאמה כהן, מה שלומך? מעולה. ישנת? לא. יופי, דבר, אחד לא ישן כמו שצריך. סיבוב שני. כן. אבל סיפור מאוד גדול מבחינת הפערים. אז חכה שנייה, אתה מתחמם על הקו, עדי, ספר לנו מה קורה ברמת גן. סיבוב שני, האדון שפה היה כבר כפסע מלגמור את הסיפור הזה בסיבוב הראשון. ראש העיר המכהן, ישראל זינגר, כן מצליח לכפות סיבוב שני. מאוד מעניין, בדרך כלל קשה מאוד, אנחנו יודעים ראש עיר מכהן, קשה מאוד להפיל אותו. מר שמה, כן מצליח לעשות את זה. אבל אנחנו מחממים פה קצת הדיון. הסטטיסטיקה מראה שבנובמבר, לאורך השנים, ראש העיר המכהן, נוכח ההצבעה יותר נמוכה, בדרך כלל נשאר במקומו, אבל זה... אבל תכף נדבר על זה. כן, אני רק משפט אחד. בבקשה, גיא. מצטרף, הסיפור של קרמל שם מצטרף למגמה שלא דיברנו עליה קודם, שקרתה בבחירות האלה של הדחה או חצי הדחה של הרבה ראשי ערים מכהנים. זאת אומרת, אם בעבר היית ראש עיר מכהן, זה נתן לך יתרון מאוד גדול זה בבחירות. בנקר. זה בנקר. מאוד התערער העניין הזה. אנחנו רואים הרבה ראשי עיר שנפלו ורבה ראשי עיר שנאלצים ללכת לסיבוב שני. זאת אומרת שזו מגמה בהחלט מעניינת בבחירות האלה. אני קודם כל רוצה להגיד, אתה קצת בפער מראש העירייה המכהן זינגר. לא, לא פער גדול. לא פער גדול. בסקרים של הסיבוב השני יש פער גדול. כן. בתוצאת אמת אתמול בקלפי, שהיה ריבוי מועמדים, יש בינינו פער של אחוז וקצת לדעתי. אבל אתה בפער, אתה מעליו. אני מעליו, שזה חריג. אוקיי. שזה חריג. זה בדיוק העניין, זה חלק. בדרך כלל ראשי ערים שמנצחים את הסיבוב השני, הם מובילים, מישהו גורר אותם, הם עדיין מאוד קרובים ל-40%, אז קל להם, פה הוא רחוק מאוד, פחות מ-30% ראש עיר מכהן. נכון. זה מראה שיש כלפיו אנטי ומיוס גדול. אבל בוא נדבר רגע, נעזוב רגע את הסיפור הזה, כי אנחנו... בוא נדבר אחרי כל הסיפור של הקמפיין השלילי, אני שמעתי אותו הבוקר מתראיין לגלי צהל, אני שמעתי אותך מתראיין. אני רוצה לדבר כאילו, בעקבות הקמפיין השלילי, מה הרגשת כשאחת ברחוב? הרי לא ידעת מה היו התוצאות בסוף היום, נכון? אין לך דרך. מה הרגשת כשהלכת ברחוב? היה קמפיין באמת רמת גן באופן יוצא דופן, עיר די מנומנמת לרוב, התפוצצה בקמפיין הזה. אני עברתי דרך כדי לשמוע, ואנשים היו עצפנים לשני הכיוונים. מה הרגשת כשהלכת ברחובות אתמול? לא, אנשים לא אוהבים את זה. אנשים מאוד מוטרדים שרואים קמפיין כזה מול העיניים, אבל חלק מהאנשים זה עובד. ישראל, רמת גן, 2018, מסרים נגטיביים ברמה הכי
שפלה שיכולה להיות, ללא שום ביסוס עובדתי, יכולים לעבוד על הציבור, ועוברים מעל, מתחת לרדאר של התקשורת. תקשורת שהיא כלב השמירה של הדמוקרטיה. אתה צריכה לקחת את הקמפיין הזה, לא עכשיו לבדוק אם ישראל זינגר הוא בחור טוב או לא, אם הוא עשה דבר כזה. לא מדבר על הרמה הערכית, הרמה העובדתית. לבדוק את העובדות שהוא טוען ולתת את השירות לציבור. להגיד, ישראל זינגר טוען שיש פה מועמד, אוקיי, שהוא XYZ. נכון? או לא נכון. מתעסקים בשטויות. שנייה. מה מועמד לראשות עיר התחפש שהוא היה בפורים שהוא היה ילד? מי זה מעניין? אתה היית במחוקק. נו. איפה המחוקק? שיקבע, מה עם גבולות גזרה? מה מותר, מה אסור? איפה חופש הביטוי? אתה יודע, הלכנו לבית המשפט. חופש ביטוי, חופש ביטוי. מה, הילד שלך הרגיש חופש ביטוי כשהוא הלך לבית ספר? לא, עתרתי לבית המשפט, ובית המשפט באופן מאוד חריג נתן צו עשה נגד ישראל זינגר, וכנס אותו בעשרה. מאוד חריג. אז הוא התחכם והחליף את השלטים למשהו שהוא מרמז בכיוון הפוך. אתה יודע, ואז אתה אומר, אתה לא רוצה לראות אחד שמתבכיין לכל גרץ לבית המשפט, אז תגידו, רגע, מה הוא מנסה לסתום לו את הפה? האמירה נאמרה לבית המשפט, ובאמת, כל הכבוד לבית המשפט. אבל מעבר לזה, יש כל כך הרבה כלי תקשורת בארץ, אני מתפלא. על זה הולכות להיות מוכרעות לצערי בחירות של אחת מהערים הגדולות בישראל. ולציבור הן באמת, חוץ מפייק ניוז, את העובדות. אני קורא לכל העיתונאים שיש, הפליליים והפוליטיים. קחו את מה שטוען ישראל זינגר, תבואו לציבור רמת גניה, אם יש כאן אדם שקרן שמכפיש, או יש כאן באמת סכנה של מועמד שמולו, אוקיי. שעלול לסכן את העיר. דבר, בוא נדבר בתכלס, תגיד לי תכלס, מישהו שאל אותך לגופו של עניין לבחירות? לא? זה היה כאילו מה הבחירות שלך רוג לגמרי. זה מה שאנשים ניגשו אליי, אמרו שמה, אנחנו מפחדים ממך חלק. חלק, דרך אגב, אבל צריך לציין, חלק מה שאומרים, אומרים, באנו להצביע לך רק בגלל, אנחנו לא טיפשים, לא מכירים אותך, חלק גם לא מכירים. אנחנו באנו, קיבלנו עשרות ומאות אס-אמסים, וכל כך הרבה חומר שאנחנו רואים שהוא עולה הרבה כסף, וזה כסף שחור, ענק, שהגיע עד הדלת שלנו בכמה סבבים, ואנחנו באנו להצביע לך רק בגלל זה. היה לכאן ולכאן, אני חייב לומר. לכאן ולכאן. בניגוד ללפני 5 שנים, שזה עבד על מרבית האוכלוסייה, ושווה אותה בתוך ההסתה הזו, הפעם זה מתחלק חצי חצי. אתה יודע, אותי מעניין מאוד בהקשר הזה, הנושא של חשדות פליליים נגד ראשי הערים מכהנים. למשל. זאת אומרת... מה שקרה עם זינגר בכניסה שלו לתפקיד. כן, עכשיו אני... לא, וגם איתו עצמו, שהוא נחשד וקיבל כן, בעצם... כן, בכניסתו כן. לתפקיד הוא... עכשיו, אני שואל את עצמי, האם תושבי הערים מצביעים נגד אותם... ראשי ערים שנחשדים בפרשות כאלה ואחרות. לעומת זאת, שאני מסתכל, נגיד הנתניה, שראש העיר פיירברג נחשדה גם, ודווקא שם היא זכתה לתמיכה אדירה. לא, לא, לא רק עצמי... שם, כל ראשי העיר שהתיק מולם פתוח, בין אם זה בחדרה, נתניה ואשקלון. ברמת השרון, דרך אגב, לא אושר לו לרות. הם עומדים לנצח. יכול להיות שאם התיק נגד זינגר היה נשאר פתוח, היה לו יותר סיכוי לנצח. דרך אגב. אתה יודע, כי ברגע שסגרו, זה נהיה קרב. שימו לב, חדרה, אשקלון ו... נו, מה אמרת עכשיו? נתניה. ונתניה, זה לא מפריע לתושב. אבל מה שאותי מעניין, סליחה, בתור חולה מוניציפלי, זה בעצם מה הולך לקרות בסיבוב שני ברמת גן, שם איש המפתח הוא אילני, נכון? שסיים... הוא השלישי. הוא השלישי. כמעט 20%. מה קורה? תספר. תראו, בבסיס צריך להבין, הוא פחות מוכר לציבור, אבל אילני ניסה על גלי האנטי לישראל זינגר, כלומר, הבייס הפוליטי שלו, זה של אנשים שלא אהבו את התפקוד של ישראל. אז אתה אומר שהוא איתך. הוא אמור להיות איתי, כלומר, גם יהיה לו קשה לומר זינגר. אתה יודע אם הוא איתך. לא, לא, אנחנו מדברים, זה לא סוד, אנחנו מדברים, אנחנו ניפגש גם מחר, אנחנו לא מסתירים שום דבר, כמו שאני נפגש עם אחרים. אבל בניגוד למועמדים אחרים, שהם יכולים להיות מה שנקרא ג'וקר בכל סידור קלפים כזה או אחר פוליטי, לאילני, כלומר, הדרך די סלולה במי הוא צריך לתמוך, אחרת הוא פועל נגד הרצון של הבייס שלו. זה הכל אפשרי, כן? אני מניח שאני ואילני נרוץ ביחד בסיבוב השני. ואם לא, הציבור, אתה יודע, הוא מכיר את המסרים, הוא מכיר את המצב... אתה לא עושה קמפיין חדש לקראת הסיבוב השני. לא, אתה חייב לך... לא, אני עושה קמפיין. לא, אתה עושה קמפיין, אבל לא חדש. אתה ממשיך את אותו קמפיין. כן, אותו קמפיין. אותו דבר. מאוד ברור, מאוד ישיר, מאוד ענייני. דבר הכי די אמרתי שאתה... אתה יודע, הקמפיינרים שלך אומרים, אל תתייחס להכפשות. למה אתה צריך להתייחס? אל תגר, הוא מחפש לגרור אותך להכפשות, תתרכז בחיובי, תגיד מה אתה בא לעשות עבור העיר, תגיד מה החזון שלך, מה התקווה שאתה מביא לעיר. ואני תמיד זוכר את 2013, ששם לא רק שלא עניתי במילה, מתוך איפוק, מתוך ממלכתיות, והציבור פירש את זה כמישהו שיש לו משהו להסתיר. ולכן היום פה אני יושב מול המצלמות ואני אומר, בואו, תקשורת הישראלית, תבדקו את זה. אני רגע, דרך אגב, לפני שאתה אומר אני יושב מול המצלמות, אני אומר עוד הפעם, תן לי מצלמה, אני אומר חד משמעית. ישראל זינגר מוזמן לאולפן. אנחנו נשמח אם תבוא, אנחנו נשמח לשאול אותך, אנחנו נשמח לקבל תשובות לקמפיין, מהות, תוכן, קמפיין נגטיבי, הכל. בוא לאולפן שלנו. משכן לילה, אנחנו מחכים לך באהבה, אם צריך מונית, נשלח. אבל תבוא לאולפן. אנשים רוצים לשמוע מה יש לך להגיד. אני שמעתי אותך היום בגלי צהל, אנחנו פלטפורמה לא פחות מכובדת, תבוא לדבר אצלנו, סליחה.
תראה, אני גם הצעתי משהו שהוא באמת חסר תקדים, כדי לשים סוף לסיפור, והרי הציבור ישר להעמיס עליו פרטים ומסרים. אמרתי, הצעתי לישראל זינגר, אם אתה באמת חושב שאתה נקי, ואני לא, במובנים שאתה מציג את זה, אני מוכן ללכת איתך לפוליגרף הדדי בפיקוח של שופט עליון בדימוס. מי שלא יעבור את השאלות הבאות, במי ארגוני הפשיעה בעיר תומכים? כי זה הכל מציאות הפוכה. במי ארגוני הפשיעה תומכים בעיר? מי ממומן בכסף שחור? אני מסיר מועמדות. אני מסיר מועמדות. אם הוא מסכים לבוא לפה לאימות שבוע הבא? בבקשה, אין סכנה שהוא יגיע. תאמין לי, לא לפוליגרף ולא לאימות. גם לצבי בר בזמנו שהייתי ראש אופוזיציה, שהוא התחיל גם לבלבל, אמרתי לו, צבי, בוא נעשה סדר בעניין. לך לפוליגרף. אם לא קיבלת שוחד במיליונים, וזה היה נשמע עזוי לציבור. אני פורש כרגע מראשות האופוזיציה ומהמועצה ומכל תפקיד ציבורי אחר, ומפצה אותך בלי שתצטרך לתבוע אותי. אחרי הסיבוב השני, win or lose, זינגר מגיש לך, אתה לוחץ לו אותה? לזינגר, לא, אחרי מה שהוא עשה למשפחה שלי בשום פנים ואופן. אין בכלל ויכוח. זה לא נראה שכאילו נחצו פה קווים אדומים? אם הוא התנצל, סליחה, רק להעביר. אם בן אדם מתנצל, הוא אומר, נלחצתי בבחירות, כולנו בני אדם. לא נראה שנחצו פה קווים אדומים. שמע, קודם כל, אני חייב להגיד שאני מנסה לשים את עצמי בנעליו של כרמל שאמה, ואם מועמד נגדו הייתי מתמודד, היה מכפיש אותי בצורה כזו, אני לא בטוח שהייתי מקשיב לקמפיינרים שאומרים לי לשתוק, ואל תתייחס בכלל, כי אני חושב שזה כן גורם נזק, אני לא מסכים בהקשר, כי אם אתה לא עונה, זה בעצם אתה אומר שאתה בסוג של מודה בזה ואומר, רק מנסה להקטין את זה. אז לכם וזה, אבל תשמע, זו מערכת בחירות מאוד אמוציונלית. אני חושב שזו היצרית ביותר שהייתה לנו, כאילו, בתור קמפיין. תמיד רמת גן, תקיין אותי, תמיד מסורתית, זה מצליחים שם אפס, זה נהיה מלא פשוט. הוא אמר במשפט אחד, ארגוני הפשע תומכים, כאילו זה ידוע שיש ארגונים. ברור, המשטרה פרסמה, דרך אגב, יש לך, אתה תעשה גוגל, משטרת ישראל נקודותיים, ארגון הפשע של אמיר מולנר, היה מעורב בבחירות 2013 ותמך בישראל זינגר. נקודותיים. אבל אתה יודע, ארגוני פשע אפשר לומר את זה על כל, כי לצערנו הם גם יכולים להצביע. לא, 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 הדריסת רגל, דרך אגב, הדריסת רגל בקדנציה האחרונה שקיבלו ארגוני הפשיעה בעיר, בעירייה, כולל באגפים הכי רגישים, רישוי עסקים, הנדסה, חסר תקדים. רגע, זה משטרה? כן, משטרת ישראל. תוציא ותראה את זה, ואחרי המעצר של זינגר שאלו, למה עצרו אותו? אבל הוא שופר, הוא חוסר ראיות. לא, גם גדולי עבריינים משופרים בחוסר ראיות. בסדר, אבל אין ראיות. לא, זה לא אין ראיות, זה חוסר ראיות. חוסר ראיות. את המדינה אמר, נמצאו ראיות להתנהלות פסולה, כולל קבלת טובות הנאה ומעורבות. אבל לא הוא עמד לדין. אין ויכוח על זה. לא, אבל המבחן של איש ציבור זה לא אם הוא רק הוא עמד לדין. בסדר, אבל אתה יודע. גם באמצע כמה דברים שלא הייתי רוצה שאיש ציבור שם יהיה. לא, זה אחת האחרות של המערכת, אגב, של הפרקליטות, שנותן לך מין זיקוי שהוא לא זיקוי. בסדר, אבל כאילו יש דברים... משטרת ישראל אמרה, זה הגיע לבית משפט, בית משפט לא מצא חומר ראייתי נגדו, אנחנו דין ראייתי. לא, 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 פרקליט המדינה. פרקליטות המדינה, כמובן. לא הצליח למצוא דין ראייתי, לא העלה אותו לבית משפט. אני אשמח שהוא יגיע לפה ונגיע ביחד. אני מסכים. אנחנו העלינו את העניין. סיבוב, חכה, סיבוב שני, זינגר או כרמל שאמה הכהן? שאלה מסוינת, באמת אני אומר לך, באמת שאלה טובה. אני רק פוחד דבר אחד. למה אני רואה שלעדי צומחות אוזניים של שפן, הוא מפחד לקחת תימור? אני אגיד לך למה, כי רמת גן באמת, כמו שכרמל אמר, הבחירות האלה באמת זה שיא, סליחה, של כל הצדדים, לא, פה אני חייב לחוק לך, תראה את הצד שלי, תראה פרסום אחד שלילי שלי עליו. לא, אבל אתה יודע. הוא טען את זה גם בית המשפט והשופט גלגל אותו בפסיקה, תקרא את הפסק דין של השופט אליהו בכר, אמר, המבקש, קרי אני, הגיע בידיים נקיות, לא הצלחתם להוכיח ולו בראשית ראייה שהוא עשה פרסום נגטיבי. אני שומר על ידיים נקיות במלוא מובן המילה. אני ברשותך, אני אגיד, אני כשראיתי את השלט מיד חיפשתי תגובה ולא הייתה תגובה. לא הייתה תגובה של קמפיין. היו סרטונים שראו שיצאו... בוא תשים את מולנר עם תיאטרון בובות שהוא מנהל אותו. אני לא נכנס לשם. בוא תשים עוד עבריין שהתקשר אליי ואמר לי, תוציא אותי מהמשחק, אני כבר לא בפוליטיקה. הייתי ב-2013 עם זינגר אמיתי, והייתי מזכיר את שמו. מעניין מה שאתה אומר. בכל חוג בית. אמר לי, יש לי ילדים כמו שפוגעים בך, אל תזכיר אותי יותר. אבל יכולתי לקחת את כל הדמויות האלה, יכולתי לקחת את העוזר הבכיר, ישראל, רמת גן 2018. העוזר הבכיר של ראש העיר הוא בעל עבר פלילי, והוא מדבר עליי. שאני אביר איכות השלטון, שאני אושרתי על ידי השב"כ כשגריר. מציאות הפוכה. למה? זה הכל נורד לשורשים הרבה יותר עמוקים. אז כמו שחולדאי אמר, פייק ניוז, זה מערכת... כן, אבל אני חושב שגם פה הייתה גזענות, וזה מה שהרגיז אותי הכי הרבה. אין ויכוח. הרגיז אותי כל הסיפורים הרמיזה לרמת חן. אני כל הפשע שלי, שגדלתי בשכונת השיקום, שמזוהה בעבר שלה עם עבריינות ברמת גן, ושם המשפחה שלי הוא שמה, ואני, כלומר, שמה הכהן שיניתי שהייתי בכנסת, לא סתם הוא מדגיש רק שמה בשלטים שלו, לא סתם ההקלטה המדהימה שלו בגלי צהל, ששומעים אותו בקולו אומר, מסביר לאחד הפעילים הבכירים שלו, הלכתי לכיוון הזה כי שמה היחידי שמנצח אותי, רגע, ואני רוצה... צריך לעורר את הרמתכנים ודומיהם. למה ראש עיר צריך להגיד, אני צריך לעורר... אנחנו יודעים, דיברנו על זה. לא את תושבי רמת גן, אלא את הרמתכנים ודומיהם. עכשיו...
פחדן. דבר איתי מה האימור. לא, אני... לא מאמר, כולם. אני מאמר. אני מאמר על קאמרי שם, מסיבה אחת שאני חושב שזה יצטרף למגמה של... הציבור, כנראה הציבור אמרת גם, רוצה לעשות את השינוי הזה. זו דעתי, ואני חושב שהוא כן יבחר. אני הולך להגיד משהו. בכל מקרה הוא בא. הנה, עוד הבטחה. ברור. מה אתה בהבטחה? לא ישנתי כל הלילה. אתה בא אם אתה נבחר. הייתי מת להגיד לא, לא, ואני רוצה לדחות ולבטל. אין סיכוי. אתה בא אם אתה נבחר. אני אומר לך, אתמול ספרנו קולות עד כמעט 7 בבוקר. אתה יודע, אמרתי, נלך לנוח, ואז ישר טלפונים, ואתה לא יכול להירדם. אני כמו זומבי חצי יושב פה באולפן. אתה בא אם אתה נבחר. סופית? סגור. אנחנו מנסים להביא את זינגר. כרמל שאמה כהן, תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו, עכשיו, ברגע זה, תל אביב. תודה רבה שיהיה בהצלחה. אתה רגע עוד רגע נשאר איתם. אנחנו עוברים מחוץ לבועה. אנחנו ממש עוברים מחוץ לבועה. יש לנו איזה מעברון, ואנחנו נעבור אל מחוץ לבועה. לצערי, אחרי 30 שנה, הגעתי למסקנה שרוב תושבי נהריה הם כפוי טובה. נכון. נכון, לא מגיע לך, אתה הגדול מכולם. אתה הגדול, אוהבים אותך. אני יורד מירושלים לבית שאן באמונה שלמה לעשות שיהיה טוב בעיר הזאת. אמרתי וחוזר, השמצות לא ינצחו. נכון. חלף מהעולם, נקנו לי, נקנו לי, והאמנתי בו לדרך של תושבים, נתנו לי את האמון. טוב, אנחנו צריכים לדבר על זה. קרה משהו, נכון שדיברנו על זה בהתחלה, נכון שאנחנו מדברים מפה לשם, אבל אחד הדברים המדהימים שקרו זה שהשינוי קרה באופן גדול גם מחוץ לתל אביב. נשים רצו יותר, צעירים, צעירות רצו יותר, אנשים נכנסו למועצות, והיה שינוי בהמון מקומות. במקרה ראינו את ג'קי לוי בבית שען, שחזר להיות ראש עירייה בבית שען, אבל איתנו ספיר שופן. נעים נכון? מאוד. נעים מאוד, אנחנו מכירים גילוי נאות. את היית סטודנטית שלי, את התמודדת במגדל העמק, כן. ברשימה שנקראת? רשימת תנופה, בראשות אישה, אלגריה בן כסוס. ותגידי בת כמה את, כדי שידעו. אוקיי, אז אני בת 25, גדלתי, נולדתי במגדל העמק. לאורך כל השנים התחנכתי, ועדיין גר במגדל העמק. התחלתי תואר ראשון במכללה האקדמית עמק ישראל, בראשותך. ועכשיו אני סטודנטית לתואר שני בתקשורת פוליטית. את הרי לומדת בתל אביב. כן. אוקיי, למה את במגדל העמק אם את לומדת בתל אביב? למה את לא עוברת לתל אביב? אני חושבת שעברתי איזשהו תהליך, זה לא משהו ש... תמיד אהבתי את מגדל העמק ותמיד גם אמרתי שאני אשאר ואגדל בה, אבל איזשהו תהליך שעברתי והבנתי שהרבה עוזבים את הפריפריה. אז הרבה עוזבים, זה לא סוד, קשה למצוא את עצמך ולהצליח בפריפריה, אבל חשוב לי להיות מאלה שנשארים שם, ומצליחים להוביל את העיר למקומות טובים יותר, לעשות בהם שינוי, ובאמת לעורר משהו אחר, שלא נהיה יותר אזרחים שהם... היו עוד חבר'ה צעירים שרצו איתך, בתוך העיר, גם ברשימה שלכם וגם ברשימות אחרות. כן. חבר'ה צעירים שרצו באפולה, חבר'ה צעירים שרצו בקריית ביאליק, חלק מהם הסטודנטים שלנו במכללה, חלק מהם באופן כללי, עברתי ועקבתי אחריהם. מה קרה בצפון? הצעירים השתגעו, הם רוצים לקחת את השלטון לידיים? אני חושבת שיש איזושהי חלחלה, הבנה, שצעירים צריכים להיכנס ולהוביל. צריכים להיכנס ומחשיבה חדשה, חשיבה שאני לא רוצה להגיד, לניסיון יש באמת משהו שהוא משמעותי, אבל יש בה גם משהו שהוא נשאר באותו מקום, שלא מקדם את הערים שלנו. במיוחד בפריפריה, שזה אין מה לעשות. זה, אנחנו, אם אני עושה את ההשוואה מול המרכז, אנחנו מזרחים סוג ב' במדינה הזאת. וכן, אנחנו חייבים להבין שאם לא ניקח את המושכות לידיים, זה יישאר המצב כזה. זאת אומרת שאת אומרת שיש קומבינציה בין העובדה שאתם רחוקים מהמרכז, פריפריה, בין העובדה שאתם צעירים, אתם רואים עולם אחר, השכלה יש לה משקל בתוך העניין הזה, ואתם בעצם הולכים ורוצים לכבוש את הערים, את בת 25, נכנסת למועצה? אני לא נכנסתי למועצה, אבל ראש הרשימה שלי נכנסה, ואנחנו בספירת קולות, ככל הנראה, אנחנו מקווים שגם מספר 2 שלנו ייכנס. ועדיין, למרות שלא נכנסתי, אני יודעת שכבר אתמול כבר אמרתי לעצמי, מחר ספיר מתחילה דרך, ואני הולכת להגיע למועצות בעיר, ואני הולכת להמשיך בעשייה שתכננתי לעשות אותה עם הרשימה שלי, שהיא באמת רשימה יוצאת דופן, רשימה שהקמנו בעצמנו ללא מפלגה, ללא מימון, מימון שלנו מתוך... אני רוצה שתגידי לי, מה הנושאים המרכזיים שרצתם איתם בתוך מגדל העמק, בצפון? הרי זה לא מה שבטא, לא דיברתם על הדתה בינינו, נכון? נכון, לא, זה לא הנושאים דיברת? ש... על מה דיברתם? מה העניין שלנו ב... רווחה, נושא משמעותי מאוד, מה לעשות, כמו כל עיר פריפריאלית. מי יש כל נמוך? יש בה לא מעט אנשים ש...
נזקקים לשירותי הרווחה, שלוקים בחסר, שאנחנו רוצים כן לתת בהם את הטון, חינוך, שאין מה לעשות. חינוך זה משהו שיכול לקדם ולהקפיץ. למגדל העמק מגיע, בעיניי, חינוך שהוא כן מושקע בעיר, זה לא משהו שהוא לא מושקע. ראש העיר עובד באמת למען החינוך בעיר, אבל עדיין אנחנו לא באותה נקודת פתיחה של כולם. לא אותה נקודת פתיחה. יש אחוזי בגרות גבוהים, אבל עדיין, יש בגרות, לעבור בגרות זה בסדר, זה אפשרי. כמה מהם נכנסים והתעודות בגרות שלהם מספיקות לאקדמיה? Okay. זה לא. אז בעיניי צריך לפתוח את המקום הזה של באמת לעודד להשכלה הגבוהה יותר. יש השכלה גבוהה, אבל השכלה גבוהה שהיא יותר, יש המון השקעה בחינוך שצריך לעשות. מה קורה? אנחנו רואים איזה מהלך חדש, זה הולך לשטוף את הארץ, חבר'ה צעירים בכל הארץ. אני מזכיר לך, אסף זמיר התחיל לפני 10 שנים בתור תנועת הצעירים. כן. ועכשיו אנחנו רואים את זה בהתעוררות שהם גם חבר'ה צעירים. אבל גם מעבר לצעירים ראינו התעוררות במקומות מסורתיים, מעלות תרשיחא אחר כך לדוגמה שאף אחד בכלל לא חשב שיש שם קרב, ואתה יודע, ראש עיר שמכהן עשרות בשנים. אני חושב שלא רק הצעירים בפריפריה התעוררו בבחירות הללו, אלא כל הפריפריה התעוררה בבחירות הללו. לצורך העניין, שוב, אנחנו חוזרים לדוגמה של ג'קי סבק, שבכלל לא הבין איך יכול להיות שאנשים מפתחים תודעה פוליטית שלא מתכתבת עם מה שהוא אומר. אני חושב שאנחנו רואים את זה גם בדרום. אתמול אני מאוד שמחתי לראות בקלפיות יותר ויותר צעירים שמעורבים במשחק הפוליטי, במיוחד על הדור הזה שמדובר עליו שהוא לא מעורב בחיים הפוליטיים. אתמול קיבלנו די סתירה לתזה. לגמרי. צעירים בכל הארץ חיים את הפוליטיקה, חיים את הפוליטיקה המקומית, ומבינים עוד משהו, שלא צריך יותר גם את התקשורת המסורתית, אותנו. מסתכל לרון קובי בטבריה, מצלמה, פייסבוק, טוויטר, הלך וניצח בחירות בעיר חשובה בישראל שנלחמת בהתחרדות. רגע, אני תכף נותן לכם להמשיך, כי יש לנו מישהו על הקו, משה שטרית, סגן ראש עיריית בית שמש, מטעם הליכוד. משה, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, שלומי מצוין, ואני מקווה שיהיה אפילו טוב יותר עוד כמה שעות. תגיד לנו מה העדכון הכי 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 ברגע זה. העדכון הכי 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 ברגע זה, זה שממיינים את קולות החיילים ו... בעלי המוגבלויות, מדובר ב-1,300 קולות. וואו. והם יכריעו, הפער הוא על 250 נכון לרגע זה. ואנחנו מקווים. יש לי שאלה. כן. באופן מסורתי, החיילים, איך הם מצביעים? יש מועמד חרדי נגד מועמדת אישה? יש מועמד חרדי, משה אבוטבול. נכון. מולו מתמודדת דוקטור אליזה בלוך, שהיא בראש מפלגה עצמאית. בוא נגיד שאם אנחנו הולכים לפי הבחירות הקודמות, 90% מהקולות של החיילים הלכו למפלגות ציוניות, וזה בהכרח מחזק את את המועמדות של בלוך. כן, כן, כן. זאת אומרת שיש סיכוי, שימו לב חברים, שתעמוד בראש עיריית בית שמש, אישה, בפעם הראשונה בתולדותיה, נכון? כן, ובוא נלך לכותרת יותר חיובית. תן לי. בית שמש הייתה מוקד השסע החרדי ציוני בחמש שנים האחרונות. בית שמש, העיר שאני גדלתי בה, אני דור שלישי כאן, אני אוהב אותה, נטוע בה. לצערי הרב, גם כשהייתי כאיש קבע וגם שאחרי שיצאתי, כשהייתי מספר שאני מבית שמש, אז היו שואלים איפה ירקו עליי ואיזה אבנים זרקו עליי. והנה בבית שמש מגיע קהל חרדי משמעותי ואומר, חברים, אנחנו רוצים עיר אחרת, אנחנו רוצים עיר שנותנת לנו מענה לצרכים שלנו, שאנחנו היום אנחנו לא מקבלים, מכיוון שהעיר היא באיזשהו מקום הפכה לאותו מוקד שסע, ואנחנו היינו להאמין שור כולנו, חרדים פה, ציונים פה, הולכים לבחירות, מי יותר גדול הוא מנצח. וזה בדיוק מה שקרה לפני 5 שנים. תשמע, משה, אני שמח על הראייה האופטימית שלך, אבל תכף אני אראה לך גם, בבקשה. זו אמירה חשובה להשתלבות חרדים בציבוריות הישראלית. זו אמירה מאוד חשובה, זה מה שקרה כאן זה בחירות אנטי-סקטוריאליות מבחינת הציבור החרדי, וזה בשורות נהדרות למדינת ישראל. תכף, שנייה ברשותך, זה נראה לך בחירות אנטי-סקטוריאליות? אני לא יודע, אני לא כל כך קונה את המהפכה שהתחוללה בבית שמש, ופתאום כל הדימוי החרדי וכל המחלוקות החרדיות חילוניות שהיו שם, פתאום ייעלמו מן השטח. בוא, אני עוד חזון למועד בהקשר הזה. יש שם מאבק בין שני מועמדים, הכל בסדר, מהפכה, אני עדיין לא רואה שם. זאת השאלה, אני אשאל את השאלה, משה. זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. מה העניין? מה העניין? שיום אחרי הבחירות, איזה קואליציה תקום? חברים, זה בדיוק העניין. אתם מדברים איתי על השיח של אתמול. אין פה מהפכה. אנחנו עכשיו לא בונים על זה שאנחנו מחר בבוקר נבנה פרו ציוני.
קודם כל, יש לנו אחוז מאוד גבוה של ציבור ציוני, שזה גם ציבור מייסד, וכולוסות שתצטרפו, וזה מצוין. אבל זה בדיוק השיח של אתמול. אנחנו לא שם. אנחנו רוצים קואליציה, אנחנו כמובן תמכנו בדוקטור בלוך. אנחנו רוצים קואליציה שיהיו בחרדים, שישבו בחרדים, שיבואו ויראו איך בית שמש, רק בית שמש, בראש מעייניהם, ואיך מקדמים את העיר ואת הצרכים שלה, ואיך מטפלים בבעיות. אבל שנייה, רגע, ברשותך, אני מבין את החזון שאתה רוצה לפרוס לנו פה, אבל זו לא השאלה. יכול להיות שתהיה קואליציה שהיא קואליציה של אינטרסים. השאלה זה מה יקרה ברחוב בבית שמש. אם ימשיך השסע בין חרדים לבין לא חרדים, אם ימשיכו להיות רחובות מופרדים, אם נשים ימשיכו להרגיש שהן לא יכולות להסתובב ברחוב באופן חופשי, זאת השאלה. זאת בהחלט שאלה. אנחנו נדרשנו לא מעט, אני בסיעת הליכוד לפחות, וגם חברים ממפלגות אחרות, נדרשנו לא מעט לסוגיה, אבל יש פה כמה דברים במרחב שאנחנו צריכים לבוא ולטפל בהם, אוקיי? בוא נשים קודם כל את העניין של אנשים בצד של קנאים, שהם לא המייצג במגזר החרדי, שהם קבוצה קטנה, והם לא מרכזית, והם חוללו את כל אותן בעיות של מה שאתה מדבר עליהם, אני מבין, אבל שוב פעם, אתה עושה לי... רגע, שנייה, לא, משה, ברשותך. אתה עושה לי פריסה של קבוצות, אבל זה לא מה שאנחנו מדברים, גם עדי אמר. אנחנו יודעים שבית שמש עיר מחולקת דה פקטו. השאלה, בעקבות הבחירות, אתם מצליחים לאחד את העיר ולייצר איזה גוש, או שעדיין יהיו שתי ערים בבית שמש? זה מה שנעשה מחר בבוקר. זה מה שנעשה מחר בבוקר. גם אם יבחר המועמד החרדי? קודם כל, בואו, אנחנו מדברים כאילו ניצחנו, אבל אנחנו לפני הספירה. אני מאוד מקווה שאכן המחנה ניצח, המחנה שתמך ואליזה. אנחנו נקום מחר בבוקר ונשב ונראה איך אנחנו מדברים בדברים ביחד. ויש לזה משמעות גדולה. כי מה שקרה כאן לפני 5 שנים, אתם יודעים, אולי אתם ככה בתקשורת רואים את זה מרחוק, מהצד. אנחנו 5 שנים עברנו את זה, וזה היה תהליך שאנשים פה התייאשו, אנשים ברחו מכאן ואתה יודע, חברים שהיום לא גרים כאן, מתקשרים ושולחים לי אס-אמסים ושואלים ואומרים, נו מה, יש תקווה, אפשר לחזור, יש פה איזשהו עתיד. יש פה הרבה דברים שהם מאוד מאוד מעניינים, ודבר עליהם גם שנים הבאות. ופה הדגש, אנחנו רוצים גם לעשות את החבר'ה שעזבו, ואנחנו רוצים גם לחיות עם אלה שהגיעו, עם החבר'ה החרדים שהגיעו, ובעזרת השם אנחנו רוצים ליצור לעצמנו איזושהי נבחרת טובה שתוביל את המקום הזה, מתוך האינטרסים של הצרכים של העיר, ולא מתוך איזשהו שטח. משה שטרית, סגן ראש עיריית בית שמש מטעם הליכוד, תודה רבה לך, ובהצלחה, אנחנו מחכים לתוצאות. ספיר, משפט אחרון, מה אנחנו צפויים לראות ממך ב5 שנים האחרונות? שאת לא במועצה, וסטודנטית לתואר שני. את מתכוונת להישאר במגדל העמק, לעבוד, ציבוריות? כן, אני מתכוונת, קודם כל, כמובן, להישאר במגדל העמק, לנסות, ובאמת, אני מאמינה ש... האנשים שנבחרו, קודם כל האנשים שלנו בתוך המועצה, יעזרו לנו להמשיך לפעול, ויש לי מטרות שאני רוצה להשיג אותן. הקדנציה הזאת מבחינתי, אמנם אני לא כחלק מהמועצה, אבל מבחוץ אני מתכוונת לעבוד, ובמקביל אני פועלת בפוליטיקה הארצית עם אורלי לוי אבקסיס, כי אני באמת מאמינה בחזון שלה, שהיא מאמינה בפריפריה, זה משתלב טוב בחזון שלי כצעירה, אז אני מתכוונת להמשיך. בוא נכון, ממש מעודד, באמת, אני אומר לך... לגמרי, כאילו... אני חושב ש... לגמרי, ואני חושב שצריך לשים לב לאיזושהי נקודה, הפריפריה במקומות רבים, חלקים רבים מהפריפריה, הפריפריה מרגישה שהיא תקועה. זה שישנם ראשי ערים, חלקם הרבה שנים כבר, ואנחנו יודעים את זה, וזה לא זז. אוקיי, הם עושים את הקדנציה שלהם, אבל משהו תקוע בפריפריה, והם מחפשים את הכוחות החדשים לעשות שינוי. טוב, אני מסכים איתכם. נעקוב אחריה. אני חושב שזה פנטסטי, אנחנו עוקבים אחריך. תודה רבה, ספיר, שבאת אלינו. תודה רבה. תשבי איתנו עוד רגע. עכשיו תאמינו או לא, זה קורה. הדבר שכולם התבלבלו פה, האורחים, המפיקים, הבימאים, כולם, תל אביב, יא חביבי תל אביב, הנה את באה. עוד יום של עבודה מתחיל, ויש עוד הרבה מאוד מה לעשות, בעיר הזאת גם, ואולי במילה אחת, אני מודה לתושבי תל אביב יפו, שנתנו בי אמונם פעם נוספת, וכמובן לאשתי שהלכה אחריי בארץ לזרוע במשך כל כך 50 שנה, זהו. אני גאה באנשים המדהימים שליוו אותי בתהליך הזה, אני גאה ברשימה שהגשנו למועצת העיר, ואין לי ספק שבכל דרך שלא תהיה, אנחנו נשפיע על חיי העיר תל אביב יפו ועל איכות החיים של תושביה בשנים הקרובות, בין אם זה יהיה מכס ראש העיר ובין אם זה יהיה מספסלי המועצה. טוב, תשמעו, אני תל אביבי, אני הייתי ער כל היום אתמול, כל הלילה לפני,
ואני רוצה להגיד לכם, זה היה הקמפיין הכי יקר, הכי מטורף, הכי אינטנסיבי, שראיתי אי פעם בחיי המאוד קצרים, 52 שנה, במוניציפלי או בכלל ברמת האינטנסיביות והמחנק. דודו, מה זה היה הדבר הזה? דודו כהן, ערב טוב לך. הפסדנו בנוקאוט. הפסדנו בנוקאוט. חולדאי ניצח בנוקאוט. כן, זה לא היה לי... תראה, זה לא... זה לא היה... לא הייתה פה בשורה בתל אביב. בשבילי בכל אופן. זה היה... אסף הרי לא בשורה. אסף זמיר, בחור צעיר, עוד לא בן 40. לא, זה לא בשורה. תשמע, אם... לא היה פתאום מתחשב, אני יודע, זה אבוט בולבן, רץ בתל אביב. אמן, זה היה על אותו עניין כל הזמן. אותו שטנץ כל הזמן, זה אותו אנשים, כאילו עשו את זה במפעל. מה זאת אומרת? גברים, אשכנזים, יהודים, גברים? כן, מעמד גבוה, מלומדים, לא בא מישהו... בזווית. חתך, לא בא אישה, איפה? הייתה, ציפי ברנט, עברה לאסף זמיר, מספר שתיים. בסדר, לא, אני... לא מתמודדת. אני מדבר, מתמודדת אישה, הייתי בכיף. נלחם בשבילה. אתה אומר שחסר לנו מישהי שתיקח את העוקף בתל אביב, אבל חסר לנו מישהו קצת שונה מהשקעה. תתמודד, לא, תתמודד, לא תיקח כלום. תתמודד, רק תיתן תקווה, בוא נגיד. אין פה. תראה, המצב בתל אביב, לדעתי, הכי טוב שיהיה, לחלק את תל אביב. אבל לכמה? יפו, שכונות דרומיות, והשאר של חולדאי. לא, מרכז העיר ועבר הירקון. שכחת עוד איזו. לא. אני מדבר על יפו והשכונות, אלה שרוצים לפנות אותם. את גבעת העמל גם אנחנו ניקח, ככה. אבל אתה מסתכל על הקלפיות... למה אנחנו מעי חילופי שטחים קצת. אתה מסתכל על הקלפיות, אתה רואה פלורנטין, שפירה, אסף הראל, שוק הסיתונאי, אסף הראל. לגמרי, שחיתה. לא מבין מאיפה זה בא. אני אגיד לך מאיפה זה בא. זה בא נגד חולדאי. אבל הם אומרים שהם לא נגד חולדאי. הם נגד חולדאי. אני הייתי בשטח, הם נגד חולדאי. שלא יצביע על אסף הראל, כי מה הם עשו? הם דאגו לזה שחולדאי יהיה עוד חמש שנים. רגע, שנייה, חכה, תכף אנחנו נדבר על זה. פשוט מאוד, שתי מועמדים, ג'וקרים. אני מלא אקו באוזן, אתם חייבים לנקות לי את זה. שתי המועמדים שבאו נגד חולדאי... אז הם העדיפו את חולדאי. כי אם היה אסף הראל... שתי המועמדים האלה העדיפו את חולדאי. הם היו צריכים להתאחד ביחד. חולדאי בבית היום. ככה זה השמאל הישראלי, רוצה להיות צודק. רגע, מה חולדאי עכשיו, ימין? חולדאי ימין, מה זה? לא, אבל אסף הראל, מה אתה... אני רגע רוצה לדבר על חולדאי שנייה. תקשיב, אתמול חולדאי יוצא, אני לא ראיתי ריסוס כזה הרבה זמן. התקשורת, פייק ניוז, שקרים, אכלתם את הלוקשים של זמיר, מה אמרתם, מאבק צמוד, אני לא רואה אותו. לא, כולם אכלו את הלוקשים. השארתי לו אבק, חכה. מה קרה? תשמע, חולדאי, אני חושב שהוא התחיל את הקמפיין הזה בביטחון מאוד מוחלט, שהוא הולך לקחת את זה בהליכה אפילו, וככל שהזמן חלף, התערער הביטחון שלו. והוא ממש כמעט הייתי אומר שהוא נכנס לאיזה מצב של היסטריה לקראת הסוף, ואז שבאו התוצאות וכל זה, יצא לו כל התסכול ובעצם החשש הגדול הזה ששכב אצלו בתוך הבטן, שהוא פתאום הולך לאבד את זה. הוא לא העריך נכון, לדעתי, לכל אורך הדרך, בדיוק איפה המצב עומד. אבל הוא אמר אתמול, אמר, תקשיבו, זה היה הכל פייק. הכל התקשורת, שום דבר לא השתנה. זה מה שהוא אמר. אני ממשיך להחזיק 46-47 אחוזים. הוא היה איתו אכבר עדין בעולם. עם מי? זמיר עם חולדאי. אבל... או, זמיר לא הלך קמפיין נגטיבי בכלל. לא, הוא היה איתו הכי אורגנל והכי, בואו נגיד, הכי עדין. באיזה מובן? במובן, מה, אם אני עכשיו נלחם נגד חולדאי, אני קודם כל עושה קעקוע גרוס. אבל הוא פחד, הוא אמר שאם הוא ילך זה לא נגדי... פחד זה לא, אין פחד, אתה בא להילחם... למה הוא לא הלך נגדו בכל הכוח? צריכים לזכור כמה דברים. אחד, חולדאי היה בלחץ, אנחנו הולכים, אנחנו יודעים שהוא היה בלחץ. לגמרי. עד רבע לשלוש הוא לא מגיע למטה שלו, כי הוא אומר לפעילים שלו, אם אין 70% הצבעה, אני לא יודע שניצחתי. לא, הוא פחד שהוא לא ינצח גם שהסקרים יראו שהוא מנצח. בשכונות מסוימות הוא רצה 70% הצבעה. ולא, אני מכוון שסך הכל מהספירה תעבור ל-70. כן. שעה 3:15 אסף זמיר מתקשר אליו, הוא הודיע לפעילים, אל תעבירו לי אותו, לא רוצה לדבר איתו, לא מעוניין לדבר איתו. מחייג אליו עוד פעם, אומר להם, אל תעבירו לי, לא רוצה לדבר איתו. עכשיו, תסתכלו. זה הסגן הבכיר שלו. שהוגדר כבוגד. הוגדר כבוגד. עכשיו, תראו. אם מסתכלים שנייה מספרים נטו, חולדאי 45%, אראל וזמיר ביחד 46%.
אתה יכול להגיד יענו, אולי בטעות, שרוב הציבור בתל אביב לא רוצה את חולדאי. לא רוצה את חולדאי. אבל בסופו של דבר, זו הסתכלות שגם, אתה יודע, סליחה, ברור, איזה שאלה, זה של מספרים. בפוליטיקה, זה נכון. נתניהו רק 30% מהציבור. בוודאי, בוודאי. חולדאי ניצח וניצח מוחץ. עכשיו צריך לראות מה עושים עכשיו. איזה קואליציה בונה חולדאי. כי עם כל הדיבור הזה שזמנים... רגע, אבל נגיד, אסף הראל אמר, לפני שעוד הסיפור... אסף הראל ניצח לחולדאי את הבחירות. צריכים להדגיש כן, אבל אסף הראל גם אמר, אסף הראל להדגיש. חבר'ה, אסף... ואם נדייק יותר, חדש ניצחו לדוב חנין וחדש, ניצחו לחולדאי את הבחירות. כי בלי הכסף של חדש... חדש, אסף הראל לא עומד על הרגליים. אסף הראל הוא קוריו שבכלל לא מדגדגת, נכון. אבל הוא קיבל את התקציב מימון מפלגות, קיבל מנגנון, ודוב חנין מבחינתו אולי עשה מה שרצה, הוא רצה נציג שלו בתוך המועצה, הוא רצה מועצה חזקה. עשייה, עשייה, השלישית בגודלה. בגודלה. עכשיו רגע, אבל תוסיף על זה רגע משהו, שנייה, כשאתה אומר קואליציה. אז הקומוניזם דאג לזה שיבנו עוד... קומוניזם זה לא רע, חכה שנייה. אבל שיבנו בכיכר אתרים, שישאלו את אסף הראל, למה היה כל כך דחוף לו לא לאחד כוחות עם אסף רגע, שנייה, חכה. אז יש ל... אסף הראל שאמר, לא יושב עם חולדאי בקואליציה. כן. אסף זמיר, שהוא הבוגד כרגע. יש... נחזור להיות הבדי הכי גדול. זהו, זה מה שאתה אומר? כן. סגור? סגן שלו. זה הדיל? תשמע, אני לא יודע, אני יכול להעריך. אני מסכים. אתה מסכים? אני מסכים. אני לא אקבל את תיק החינוך, כי חולדאי הוא נקמן, הוא רוצה לנקום. מה הוא יתן? יגיד לו, בוטי. קודם כל, סגן ראש העיר. שפע. שיפור פני העיר, אסף, תגנן. אתה רוצה לשמוע את הקונספירציה שלי, מה הולך לקרות? אבל אל תזכור, אל תזכור לי את זה. אל תצטט אותי. צלמו עכשיו רק אני מצלמה. אני אומר כזה דבר. 4 שנים, רון חולדאי, ראש העיר, מקשים את חלומו הגדול, רכבת קלה, זו הסיבה שהוא הלך לקדנציה הזאת. הוא רוצה לפתוח את הרכבת הקלה. הוא רוצה לחתוך את הסרט. ואז בשנה הרביעית הוא אומר, אני כבר בן אדם כמעט בן 80, הנה האדון הזה, הוא היורש שלי, מהסיבה הפשוטה, שאם אסף זמיר מגיע לבחירות הבאות כקנדידט ולא כראש העיר, הלך עליו, למה? מגיעים לכאן נציגים מהעבודה, לא פוסל שלי יחימוביץ' רוצה... יש לי עוד שם קטן בשבילך. עופר שלח יכול להיות. עוד שם. גלעד ארדן, גדעון סער. נכון מאוד. אפשר 1,001 שמות לזרוק פה. אבל דרך אגב, חולדאי... ואז אסף זמיר מאוד מאוד... חולדאי לא יכול להוריש את רשות העירייה. מה זאת אומרת? הוא לא יכול להגיד אסף זמיר עכשיו במקומי. אם הוא עושה אותו סגן העיר, אם הוא עושה אותו סגן... עכשיו משתעשים, מייק, עוד 4 שנים. עזוב את זה. יש רק דבר אחד שעדי לא לוקח בחשבון. אני רק מזכיר לכם. מסתכל על התאריך שכתוב, קודם קשה, אחר כך הקלה, הוא אומר, זה התאריך שיפתחו את הרכבת הקלה. כן, ברור. זה כאילו העיקומי. יכול להיות שחולדאי ילך ועוד לא תהיה רכבת קלה. כן, זה בדיוק העניין. בטוח שחולדאי ילך ולא רכבת קלה, וחולדאי הגיע לבחירות האלה, כי לא קיבלו אותו במפלגת העבודה. נכון. זה רק בגלל זה לא רכבת קלה, ולא טקסי, תשמע. תשמע רגע. תשמע, יכול להיות שהוא היה צריך ללכת לארצי. הוא לא יכולים לקבל אותו במפלגת העבודה, הוא לא ראוי, אחי. למה הוא לא ראוי? הוא לא ראוי, כמו שמפלגת העבודה אומרת שביבי לא ראוי. ראוי בגלל פרשת הצוללות, הוא לא ראוי בגלל פרשת גרוס. לא ידעת עליך הביתה, נקודה. אנחנו מזכירים את הסיפור עם פרשת החניונים, גרוס. זה בדיוק פרשת הצוללות, ביבי אמר לא ידעתי, לא ראיתי, לא? הוא לא ראו. האיש כבר נפטר, צריך להגיד, זה היה פרשה מאוד מסובכת. אבל מה אתה אומר בעצם, שמי שקשר למערכת המוניציפלית... לא, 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 לא. קודם כל, המערכת המוניציפלית בישראל מזכירה לי די את השכונה שלי שהייתי ילד. שכונת פשע. האמת היא, כאילו יש איזה... שכונת פשע, אחי. גם בשכונה שלי לא היו כולם פושעים. היו 20 פושעים, 3,000 תושבים. אבל קיבל את השם. יש לנו בעיה, המון ראשי עירייה. למי הצביעו אצלכם בשכונה? באיזה שכונה? אני בקרמל. די עם הקרמל. אני בקרמל, איזה שכונה? אני גר בתל חיים. מה הצביעו בקרמל? מי ניצח בקרמל? אין לי מושג. בתל חיים מה הצביעו? בתל חיים מה הצביעו? אני מהמשפחה שלי הצביעו 12-13 רק לאור. בבקשה, רשימה תאיב, תשמע, אני חושב שרון... שרך אגב, יפו, ערביי יפו, רוב מוחץ לרון חולדאי. נכון, אבל יפה למועצה, קיבלו כמעט... יפה, כן. שני מנדט. קיבלו כמעט. חכה, עוד לספירה הסופית. מה הוא עשה בשבילם בדיוק? שאלה טובה, למה הם הצביעו לו כולם? אין לי מושג. זה בדיוק השאלה, למה הערבים... יש סודות פה. תקשיב. יש פה סוד. אמר את זה חגי, יש עוצמה למועמד המכהן. בוודאי. יש לו מנגנון. תודה רבה. אז אפשר להחליף אותו. לא, אפשר. תראה מה עשו בחיפה. איך?
חיפה, קליש, שחיטה. ג'קי סבג, נעריה. אני אגיד לך מה ההבדל בין חיפה לנעריה, שבסופו של דבר הרוב הציבור בתל אביב אומר, טוב לי, לא עד כדי כך רע לי שאני אחליף. חיפה הם כבר הגיעו למיוס, הם לא יכלו לראות אותו. הם אמרו שהם צריכים להחליף אותו. ג'קי סבג 30 שנה, די, הציבור הצעיר לא רצה אותו. חולדאי, אתה אומר, אתה יודע מה, כמה יום הבוקר אנשים בתל אביב לא בתחושת טרגדיה, נכון? אמרו, העיר ממשיכה לתפקד, יהיה אותו דבר, אולי יהיה טיפה יותר טוב, אולי יהיה אותו דבר. תלוי איפה אתה גר. אבל העניין הוא שהרוב הציבור חושב שחולדאי טוב לו, מה שלא יכולת... גם אני חושב שחולדאי טוב, אם הוא היה... תשמע... מה הבעיה הכי גדולה בעיניך של חולדאי? אני חולדאי, חולדאי בשבילי הוא ראש עיר, חבל על הזמן. אתה רואה? רגע, שנייה. מגיע רגע, חכה. הוא ראש עיר, חבל על הזמן. בחיים תל אביב לא הייתה כמו שהיא נראית היום. אבל, החברה התל אביבית, האוכלוסייה בתל אביב, אין בה חמלה. אין בה חמלה, הם לא רואים אף אחד, כל אחד דואג רק לתחת שלו. אתה לא יכול לקחת אנשים שחיים 70 שנה במקום ולקרוא להם פולשים ולהוציא אותם מהבתים שלהם. אין דבר כזה, אם הוא את זה היה עוזב בצד, ראש עיר, חבל על הזמן. חכה, אולי עוד יעזוב, יש לו... הוא לא יעזוב בחיים. למה? את מי? כי הוא... חולדאי? תשמע, חולדאי התחיל כאיש חינוך. הוא בא מפלגת העבודה, הוא היה סוציאל דמוקרט. פתאום הוא נהיה חבר של טייקונים. האמת היא כן, הוא בא עם חזון. איך הוא נהיה חבר של טייקונים? תסביר לי את זה, אחי. סיר הבשר משגע אותך? תכף אנחנו נסביר. אתה יודע שאני הייתי צם בכיפור פעם בזמנו, אמא שלי הייתה מכינה אריס. זה היה משגע אותנו. למה היית צם, וזה היה כל הזמן על הפתיליה, וריח בבית של האריס תמת. זה יכול להיות הסיר של הכסף, משגע את הסוציאל דמוקרטי. תכף אנחנו נדבר על זה. חכו שנייה, תכף אנחנו נדבר על זה. אנחנו רוצים לעבוד, דברו איתי, כי יש לנו מלא שאלות, במיוחד לגבי הסיפור של הגבלות כהונה. בוא תעשה מעברון, תן לנו לנשום, ואנחנו עוברים לדברו איתי. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות, תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. הבנתי, חזרתם אלינו, אהבתי את זה. תראו, אנחנו פה מאוד יצירתיים במעברונים שלנו, ואנחנו אומרים על כל דבר, תשאלו אותנו, ואנחנו רוצים לדבר, דיברנו פה בדיוק, סגרנו את הסיפור עם סיר הבשר, בואו נדבר על הגבלות כהונה. תשמעו, חבר'ה, זה לא נורמלי, הסיפור הזה. אז בוא, אני לא מדבר על בוחמות 42 שנה. סבג, 30 שנה. מוטי ססון בחולון, מתחיל קדנציה שביעית. שביעית או שישית. רון חולדאי, קדנציה חמישית. זה כאילו בא בן אדם, אין קביעות, מכניס את המפתח, שלום, שוכח, סוגר את האור. אין שאלה בכלל, בעיניי, ממש אין שאלה בכלל שזה חייב להיות, שחייבת להיות הגבלה בכהונות, אבל למה אתה הולך רחוק? בפוליטיקה הכללית זה בסדר ובמקומית. אני גם חושב שזה לא בסדר. אתה יודע, אנשים שאומרים, ביבי נתניהו הסתאב, הסתאב, הסתאב. למה התירוץ הזה של ההסתאבות לא קשור לחולדאי ולכל הראשי ערים? קשור. אני אומר כזה דבר, שים לב שבמצע של רוב המתמודדים בערים הגדולות, היה את העניין הזה של הגבלה. יש את העניין הזה של הגבלה. עכשיו נראה, אחרי שהם ישבו בכיסא, אם הם יזכרו שבמצע שלהם היה הגבלה כהונה, או שהם ילכו הבית אחרי 10 שנים כמו שהם מבטיחים. גם צריך להגיד את זה, הנושא ההסתאבות, הקרבה לצלחת ברשויות המקומיות, חכו רגע, יש לי מישהי חשובה על הקו. מאשר בפוליטיקה הארצית. דוקטור אליזה בלוך, המתמודדת, שעומדת צוואר אל צוואר בבית שמש. מה שלומך? שלומי מצוין, אני רואה פה ציבור שלם של אנשים, מכל המגזרים, מכל הגילאים, זו חוויה מרגשת מאוד לראות כל כך הרבה אנשים שמשוועים לתקווה ומוכנים לעשות הרבה בשבילה. אז בית שמש כבר ניצחה עוד לפני תוצאות הבחירות. אני מסכים איתך, אני חושב שיש שם איזה רוח של שינוי, אבל בשביל הצופים שלנו, תני לנו את העדכון האחרון. מה העדכון האחרון? העדכון האחרון הוא שאנחנו מחכים לספירת החיילים, יש לנו 1,000 חיילים שאנחנו מחכים לתוצאות שלהם, ואנחנו נעשה את זה בסבלנות, זה שיעור גדול באיפוק. דיברנו קודם עם משה שטרית, משה שטרית טוען שמה שקרה במערכת הבחירות האחרונות בעצם פותח חלון חדש בבית שמש. נכון. והשאלה שלנו הייתה, ואני חוזר לשאלה אלייך, האם זה לא רק, את יודעת, חלון של בחירות, ויום למחרת העיר משוסעת שוב פעם?
אני חושבת שמה שניצח את הבחירות האלה, שחלק גדול מהתושבים אמרו, נמאס לנו מהשסע הזה. במטה שלי יש יותר חרדים פעילים ממה שהיה במטה של משה אבוטבול. כמות החרדים שאומרת, מספיק, כולם מתנדבים, אנשים שיצאו ברוח טובה, כי אכפת להם, כי הם רוצים חיים יותר טובים. וזה הסיפור הגדול. יש פה סיפור גדול של החברה הישראלית. אנשים, נמאס להם שמדברים איתם בשפה של מלחמה. זה משרת עסקנים, זה משרת פוליטיקאים, זה לא משרת את האדם. והאדם שבבית שמש, כמו מרבית האנשים, אמרו, מספיק, אנחנו רוצים, כי אנחנו מבינים שכולם הולכים לחיות פה, ולכולם יש פה מקום, והעיר בית שמש תהיה המודל לזה. אני מסכים איתך, אבל אני בכל זאת, אני רוצה להתעקש על הנקודה הזאת. אז בקמפיין ובמטה שלך היו אנשים שאמרו את הדברים האלו, והכל טוב ויפה, אבל אנחנו מדברים על בית שמש שעיר ממש מפוצלת. את רואה מחר בבוקר, למשל, קבוצה של חרדים הולכים ליד חילונית עם גופייה ומכנס קצר, והכל בסדר? שים לב, בית שמש, עם מי עיר, עם 122 אלף תושבים, אנשים מדהימים, והדבר היחיד שמעניין אותך, זה איזו קבוצה קטנה של מיעוט, שאולי תאיר לאיזו אישה שמתלבשת לא צנוע. אבל צודק, זה לא שאני... רגע, אתה צודק שיש מיעוט כזה בבית שמש שצריך לטפל בו. גם אני לא הייתי רוצה שמישהו יחליט בשבילי איך להתלבש. אבל רוב תושבי בית שמש, החרדים והחילונים, זה אנשים שעסוקים בחיים שלהם ומבינים שכולם יישארו פה. ומה שמטריד את העיר בית שמש, זה לא קבוצת המיעוט הזאת שצריך לטפל בה. מה שמטריד את העיר בית שמש, זה אם תהיה פה תעסוקה, ואם יהיו פה תשתיות, ואם יהיה פה מענה לנוער, וכולם מבינים שאלה הסוגיות. פשוט התרגלנו שהקצוות ניהלו פה את השיח, ואנחנו רוצים משהו אחר. אז את אומרת בעצם, זה, את יודעת, זה שיח שהוא די שורה בחברה הישראלית. יש איזו קבוצה בקצה, היא עושה את הבעיות, עכשיו אנחנו נטפל בהם. תראה, אני חושבת שהעיר צריכה מנהיגות שתיתן פרופורציות למה נכון ומה חשוב, ומי קובע פה את הטון. ואת זה אני חושבת שאנחנו יכולים לייצר. ועל זה אנחנו צריכים לעשות עבודה מאוד קשה. אני חושבת שמחכה לי דרך מאוד ארוכה. אבל זה מה שצריך לעשות. אי אפשר להמשיך לשסות את התושבים זה בזה, לחשוב שבזה פותרים את הבעיות. בסופו של בלוך. יום, בית שמש היא סיפורה של החברה הישראלית. ולכן יש משקל מאוד גדול למה יקרה פה. דוקטור בלוך, מה אני יכול לאחל לך? שיהיה לך לילה יותר קצר הלילה מהלילה למש? אתה יכול לאחל לי בהצלחה, אתה יכול להעיר בית שמש, היא מתעוררת למשהו חדש. אמן. אמן, תודה רבה. אני חושב שזה יהיה משהו מצוין, כי אנחנו מצפים לבשורה מהבחירות העירוניות האלה, ואם בבית שמש יהיה פחות חיכוכים ופחות בעיות, אנחנו נהיה שמחים מאוד, ונהיה שמחים להזמין אותך לפה בתור ראש עיריית בית שמש, לדבר איתנו על העניין. בשמחה רבה מאוד, אנחנו נעשה את זה, ויש פה הרבה עבודה. תודה רבה, שיהיה לך ערב מצוין. אמן. הפסקתי אותך באמצע המשפט, בסיפור של הגבלת כהונות. כן, אמרנו שאין בכלל, אתה יודע, מכל זווית שאתה מסתכל על זה, זה משהו שמחויב המציאות. מה שהתחלתי לומר קודם זה שדיברתם על, הזכרת את המילה הסתאבות, אז האפשרות, הפוטנציאל להסתאבות כשאתה ראש עיר, הרבה יותר גדול מאשר כשאתה בפוליטיקה הארצית. הקרבה לבעלי הון בתוך העיר, נדלן, כל הדברים האלה וקומבינות למיניהן, הפיתוי שלך לעשות זה במיוחד שאתה יושב באותו תפקיד כל כך הרבה שנים, הוא בהחלט הרבה יותר גדול, ולא רק בגלל זה צריך להגביל את הכהונה. טוב, תשמעו, אסף צועק עליי שאני רוצה משפטי סיכום מכל אחד לגבי הבחירות המקומיות, אני מתחיל עם עדי. משפט סיכום, על כל מה שעברנו פה הערב, איך אנחנו מסתכלים על העתיד, האמת היא, אני גם שואל, האם זה יהיה קשור לבחירות הארציות שאולי באות עלינו בקרוב? אני חושב שמה שיהיה קשור לבחירות הארציות זה סוג הקמפיין. ראינו בתל אביב, אסף זמיר אומר לרון חולדאי, אתה מצוין, אבל זקן. אני חושב שיאיר לפיד, אנחנו נראה, והרבה חבר'ה עושים את זה לביבי נתניהו, אתה ראש ממשלה ענק, היית הכי גדול בכל הזמנים. שחרר אותנו. שחרר אותנו, זה אחד. שתיים, כל העניין של חרדים יהיה מעניין לראות אם תימשך ההסתה גם ברמה הארצית. שלוש, אי אפשר להתעלם מזה שיותר נשים נכנסות למשחק הפוליטי, וכל הסקרים מדברים על אורלי לוי אבוקסיס כהפתעה הגדולה של הבחירות, זה התקשר ישירות לבחירות המוניציפליות. בעיניי, קודם כל, נקודה ראשונה, מפתיע אותי העניין שהבחירות המוניציפליות האלה יצרו הפעם, לדעתי, הרבה מעבר למה שבמערכות בחירות קודמות. יחד עם זאת, אני חושב, אמרתי את זה גם קודם, אין שום קשר, ומי שמנסה להסיק מסקנות מהבחירות המקומיות למה שיקרה בבחירות הארציות, בנוגע למפלגות והדברים האלה,
בעוד שנה, אם יהיו בחירות, פחות או יותר שזו התקופה, אתה תראה, לא יזכרו בחד המקומיות שום קשר בין הדברים. דודו. אני כתל אביבי, מקנה לאללה בחיפאים, קודם כל. האמת היא, כן. אני מקנה בחיפאים. אישה. ובקשר לבחירות בתל אביב, כל מי שהצביח, בשבילי, כל מי שהצביח, הולדה, יש לו עוד קין. לבחירות הקרובות, או, זה רוב העיר. לא, לא, מה אכפת לי מרוב העיר, נו, אז מה? מה, לא מותר להיות מיעוט צודק? מותר. אז אני מאוד צודק. האמת היא, זה רוב צודק, כי רוב האנשים לא הצביעו לחולדאי. לא משנה, מי שהצביע לחולדאי יש לו אות קין. הוא בעד פינוי אנשים ללא פיצוי. או, וזאת השאלה הקטנית. וזה בשבילי שבר את הכלים. טוב, אני יכול להגיד לגבי הבחירות המוניציפליות, לא ישנתי יומיים, נהניתי מכל התהליך, אני חושב שעדי ואני רצנו על עדים של בנזין בסיפור הזה. אני חושב שאולי הדבר החשוב ביותר שיכול לעלות מהסיפור של המוניציפלי, זה אנשים חייבים להבין. 56% בממוצע מצביעים לבחירות, זה לא מספיק. אנשים חייבים לקום, לצאת מהבית, זה פעולה שלוקחת מעט מאוד זמן, ומשפיעה על החיים שלנו לטווח הארוך. צאו להצביע, אנחנו אומרים לכם תודה רבה, אנחנו ממשיכים לדבר באולפן, אנחנו נתראה ביום ראשון במשכן לילה. תודה רבה, ערב טוב, נתראה ביום ראשון.